אנחנו ממשיכות למושב השלישי שיעסוק בגוף בתיאטרון ובמחול, ואני רוצה להזמין שבו, אפשר גם לשבת קדימה יותר, להתפזר, יש לנו אולם גדול. אני רוצה להזמין את דוקטור אודל אופיר, שהיא אנתרופולוגית ומורה לריקוד, חברה בסגל, חברת סגל באקדמיה למוזיקה ולמחול בירושלים. בעשור האחרון היא חוקרת וכותבת על מורות ויוצרות מחול פלסטיניות בישראל. מחקרים קודמים שלה עסקו בכלל בשאלה של, גם של שאלה של הוראה, בשאלה של אומנות ופוליטיקה בישראל. גם מאמרים וכתבי עת שונים כבר נותנים מקום למחקר שהיא מבצעת כעת. בבקשה. חשבתי לעבוד בתאורה כזאת שיראו קצת יותר טוב את השקופיות. צהריים טובים? מה? אני צריכה גם טיפה אור, אז ככה שאני צריכה קצת. אז צהריים טובים, ההרצאה שלי עוסקת בעבודותיה של הכוריאוגרפית שעדן אבולאסל, שנוצרו ונרקדו באתרים ספציפיים של מרחבים אורבניים. אני רוצה לפתוח במילים שלה שהיא אמרה לי כשדיברה על המשיכה או על העניין שלה כאומנית באתרים במקומות. המציאות חזקה יותר מכל דבר, המציאות הקיימת, המקום וכל המרכיבים שלו. בגלל זה תמיד אני לוקחת השראה מהמרחב החי, הקיים. המקום, המציאות שלנו כל כך טעונה, שאת לא צריכה הרבה לחשוב, זה קיים. את רק צריכה לראות את זה. המקום וכל מרכיביו הוא מרחב חי עבור אבולאסל, הוא קיים באופן חומרי, ממשי ומציאות. והמציאות הזאת טעונה, כפי שהיא אומרת. האתרים שאבולאסל יוצרת בהם הם מקומות אנתרופולוגיים במונחיו של מרק אוז'ה, כאלה שנושאים מטענים מרובדים של היסטוריה, דמיון וסמליות, ומבוססים על יחסים אינטימיים עם האנשים החיים בהם. הם התשתית ליצירותיה האלה. הם חומרי היצירה במובן הקונקרטי, האסתטי והפוליטי של המונח, המתאין את עבודותיה בשכבות של משמעות. את הרעיון של כוריאוגרפיה במקומות אנתרופולוגיים אני מביאה בדיאלוג עם טענתה של מנאר חסן, שהחרבתן של ערי פלסטין במלחמת 48 מחקה מהזיכרון הקולקטיבי הציוני והפלסטיני גם יחד לא רק את הערים הפלסטיניות, כי אם גם את הנשים שחיו בערים הללו ומילאו בהן תפקידים מרכזיים. אני טוענת כי בעבודותיה אבולאסל מחיה מחדש הן את העיר והן את הנשים הפועלות ונאות בה. בדבריי אתבונן בקשר שהיא יוצרת בין חומר הגוף של הרקדניות לחומרי המקום, אבן, ברזל, טיח, אבק. בצורה הכוריאוגרפית שנולדת מתוך צורות המקום, כמו מדרגות, עמודים, סמטאות צרות, קווי מתאר של בניינים. נסתכל גם על הזמן, שמקבל מימד נוסף בעבודות הנרקדות במקומות ספוגי היסטוריה וטראומה, ובמשמעות של קבוצת רוקדות צעירות הנאות במרחבים הללו, ונמצאות בסמיכות גדולה לקהל הצופה בהן. עבודת האומנות ביצירות האלה נחשפת כתהליך ממושך של התנסות גופנית תנועתית במקום המסוים, מעין השתרשות או התמזגות מחדש אל תוך המקום, אבל בו בזמן גם התנתקות ממנו, התמרה אל מרחב, אל מעבר לחיי החומר, דרך תנועת הגוף הרוקד, דרך הכוח או התכונה הזאת שיש לריקוד, לשאת את הגוף תודעה למחוזות אחרים. ובכך להתנתק מהיום יומי הארצי המוחשי, שבמקרה של פלסטינית בישראל הוא לרוב דקעני, מגביל וחוסם. כדי להראות את הקשרים הדו-סטריים בין הגוף והמקום, אראה שני מקומות אנתרופולוגיים כאלה שבהם יצרה אבולאסל,
אחד מהם הוא מרכז סוזן דלל בתל אביב, והשני העיר העתיקה של נצרת. אקו, הד, הוא החלק הראשון בעבודה שלה שנקראת טרילוגיה מ-2020, שאבו אל-אסל יצרה לאירוע חשיפה בינלאומית שמופק ומתקיים בסוזן דלל מדי שנה. בביקור מקדים שהיא ערכה במקום, היא שמעה במקרה הסבר של מדריך תיירים, שסיפר שב-48 שכנה מפקדה של האצ"ל במבנה הראשי של המרכז, בעניין הזה, ושממנו יצאו הלוחמים שפוצצו וכבשו את שכונת אל-מנשיה, שכונה הערבית ששכנה בצפונה של יפו, שעל חורבותיה נמצא היום גן צ'ארלס קלו. מתוך המקום היפה, התרבותי הזה, אמרה לי אבו אל-אסל, שאליו מגיעות הלהקות הכי מדהימות מכל העולם, והוא משקף את החיים התרבותיים של המדינה הדמוקרטית ישראל, משם נעשו פשעי מלחמה. ואני לא ידעתי. לא ידעתי שספציפית מתוך המקום הזה, ואמרתי, אוקיי, אני לא יכולה שלא לעבוד עם זה. מבנה הריקוד ודימויו מרמזים לתהלוכת הלוויה. שש נשים רקדניות בסמלות מסוגננות שחורות, לבוש הלוויה אופייני של נשים פלסטיניות עירוניות ממעמד הביניים, ישובות כל אחת על ספסל עץ הממוקם לאורך מדרכת אבן המובילה לעבר המרכז. ב-25 הדקות הבאות הן יובילו את הקהל מנקודה זו דרך החצר ברחבת סוזן דלל עד לבאר שנמצאת בלב החצר הפנימית בקצה השני של המתחם, שם מסתיים הריקוד. לאורך הדרך הזו, הכוריאוגרפיה וגופי הרקדניות נשזרים בסביבה הפיזית, מתערבבים בה, מתפלשים, מתחככים בה, בישיבה על ספסלים, בהישענות על קירות, בזחילה על אבני מרצפת, ברקיעה ויצירת ענני אבק, בשכיבה על שפת ברזל המכסה את פי הבאר, וגם דרך חיבורים צורניים אסתטיים בין הבניין לרקדניות, למשל בתחילת הריקוד, כשגופי הרקדניות הוורטיקליים בשחור, כמו ממשיכים ומדגישים את חלונות הבניין המאורחים, הקהים שמאחוריהן. יש הרבה משחקי ניגודים, הבגד השחור והאבן הבהירה, הגוף הנע והמבנים הדוממים, הגוף הרך והאבן הקשה, האנכי והאופקי, שנשזרים אל נרטיב של מסע, ההלוויה ומסע אחר, וחוויית המנוסה והאימה. אז אנחנו נראה כמה קטעים מתוך היצירה הזאת. מה שאנחנו רואים זה צילום שנעשה בלי הקהל, הוא ממש נעשה גם בבוקר בתקופת הקורונה, אבל אם מספיק נראה גם הצצות קטנות, איך זה נראה כשיש קהל.
עד, שמה של היצירה, מזכיר את אחד משיריו של מחמוד דרוויש, בו הוא כותב, לו המקום החקלאי ההוא לא היה מובס, ייתכן שהייתי עד זית או שומר של הד. בריקוד סיפורה של אלמנשיה, במיקום רקדניות פלסטיניות בשולי השכונה המחוקה, בלב הבירה התרבותית של ישראל, אבו אל-אסל שומר את הזיכרון. מהדהדת את החיים של משפחות אלמנשיה, שלהם מוקדשת יצירתה. שורות נוספות משיר אחר של דרוויש, שיבה ליפה, מודפסות על התוכניה של המופע ומספקות לו נקודות ייחוס נוספות, הבולטות שבהן הן השיבה לעיר החבולה וההיכרות עם כל אבן שבה. היכרות אינטימית עם הארץ וכמיהה או שיבה ממשית אליה הם מוטיבים בולטים בתודעה ובאומנות הפלסטינית. אך בעוד שהשיר מדבר על שיבה של גבר בודד, מראה הריקוד קבוצה של נשים, צעירות, חזקות, בטוחות בעצמן, בגופן, בעלות גוף רוקד גלובלי שמכירות גם הן כל אבן בעיר. הן מכירות אותה בגופן, בדרכים בהן הן רצות, זוחלות ומשחקות בה, בעירוב האבק והזיעה על אורן, במיזוג בין קולן לקולות העיר. אבו אל-אסל מנצלת את העיר כמרחב דמוקרטי כדי לאתגר את הספירה הציבורית היהודית-ציונית ואת ההפרדות האתנו-לאומיות המאפיינות אותה. היא חושפת צד אחר של ההיסטוריה, מספרת סיפור שלא סופר ומאפשרת בכך לצופיה, יהודים וערבים, לקבל תמונה של חיים אורבנים שהתקיימו במקום הזה לפני 48, ובפרט לראות את הנשים שחיו ופעלו בעיר, שלא היו זקוקות, לא אז ולא היום, לפטרון גבר. התמונה הזו רדיקלית לא רק מפני שהיא מציבה רקדניות ערביות בלב העיר הלבנה, ומאתגרת את הלובן של תל אביב ואת מרחבה דובר העברית, או מפני שהיא מכוונת אל הנקבה, שנושא שהוא כמעט טאבו בשיח הישראלי. התמונה הזו מהפכנית גם בגלל שהיא משקמת ומאפשרת לדמיין מחדש את המושכח. העיר הפלסטינית ונשים פלסטיניות עירוניות, במקום הדימויים הרווחים של נשים פלסטיניות כפריות ולבוש מסורתי. הכוח הפוליטי של היצירה עם כך תמון גם בגילוי, בחשיפה של מה שלא היה נראה והפיכתו לנראה. אך מלבד ההתייחסות לסוגיה הפלסטינית ולהעמקת שורשים אל המקום דרך פרפורמנס, אבו אל-אסל עושה כאן עוד משהו. משחק המחבואים ששזור בריקוד והמשחקים הצורניים האסתטיים שתיארתי, שראינו קצת, הם רמזים למשהו הזה, ואנחנו נראה אותו יותר בבירור בריקוד הבא כשאדבר על השוק בעיר העתיקה בנצרת. לרקוד וליצור עבור אבו אל-אסל הם אפשרות גם לרחף, לעוף, לחוות חוויה אחרת. אני אוהבת לרחף, היא אמרה לי, עד כמה שאני יכולה להיות מתוך האדמה, עד כמה שיש לי יכולת להיות עם השורשים שלי, אני אוהבת לרחף. להיות עם יכולת להתנתק. ריקוד ויצירה עבורה הם אפשרות לברוא עולם דמיוני, ששורשיו לעתים קרובות הם ימי ילדותה, ולשהות בו לזמן מה. העולם הזה, כפי שעלה משיחותינו, של תום, של תחושת שייכות, של תחושה שיכולה להשפיע ולעצב את סביבותיה, נוכח מציאות שבה אין לה שליטה, אפילו על דברים מינימליים, כפי שאמרה לי. בואו נראה קצת מזה באתר הבית של אבו אל-אסל, השוק בעיר העתיקה של נצרת. זה מרחב ילדותה, הסמטאות שבהם צעדה בדרכה לבית הספר וחזרה, המקום שמהווה השראה ובמה ליצירותיה. נסתכל כרגע רק על אחת מהן שנקראת בדרך, ואני קופצת לשם, ולראות עם הקהל, אני הכנתי, ככה זה נראה כשהקהל יושב סביב, הכנתי את זה לגיבוי במקרה שההוא לא ייפתח, אבל יש לנו את זה בדרך. Thank you.
העבודה הזאת יצאה מתוך איזשהו טקסט קצר שהיא כתבה, שגם היה על התוכניה, הקהל ישב למרגלות הגרם, הדרגות הזה, יש מקום באוזן, איבן כזה, שסידרו על הכיסאות, ישבנו שם. הטקסט תיאר עולם דמיוני של ילדה, היא עצמה, בדרכה לבית הספר, שבו היא עוקבת אחרי אינסוף המדרגות שבדרך, שמובילות אותה אל תוך עוד ועוד סמטאות ופינות, ברגע מסוים היא הולכת לאיבוד ומאוד מאוד מפוחדת, עד שהיא מוצאת את מדרגת הקסם, דורכת עליה ומוצאת את דרכה חזרה. גם כאן יש איזשהו מסע שבא לידי ביטוי בדרך הזאת העולה הולכת ומתרחקת מהצופים, באור הטבעי של אחר הצהריים שהולך ומתעמם, וגם במוזיקה שנאספת למלודיה מאוהרת שהולכת ונחלשת הנמצאת. רואים כאן מוטיבים מעולם של ילדים, מחבואים, הצצה בחורים, כזה שמשפים או בועות סבון או פרח כזה, זקן סבא. אבל היא גם נוגעת על עצבים חשופים, נקודות רגישות בתרבות של פלסטינים, של ההיעלמות מהעין, עמידה מול דלתות סגורות, קריאות שאיש אינו שומע. יש כאן עירוב של משחק ומלנכוליה, עבר, הווה ועתיד, שמגולמים גם בשם העבודה, שבו בזמן מספרים את סיפורה של אישה אחת, עם אחד, ושל המצב האנושי, געגועים לימים עברו, מאמץ לתת פשר לזיכרונות ולקיום בהווה, ודמיון של עתיד. לסיכום, הכוריאוגרפיות האורבניות של אבולעסל הן מחקרים על המשחק ההדדי שבין גופים נעים וחומר, כמו גם הרהורים על מקומות וההיסטוריות שלהם. הצורה האסתטית והחוויה בעבודות האלה נוצרת בדיאלוג הזה שבין רקדנים לחומרים ומייצרת תחושה מועצמת של נוכחות ושל מודעות למקום אצל הרוקדות ובקרב הקהל. המפגשים הגופניים האלה עם צורות, עיצובים ומרקמים ועם ההיסטוריה והמטען התרבותי של מקום מסוים מייצרים הזדמנות לשינוי האופן שבו אנחנו רואים ותופסים את המקומות האלה והגופים הנעים הרוקדים בקרבה גדולה לאלה הצופים בהם, מייצרים סוג של הזדהות גופנית שמקיימת ומקדמת חוויית קהילה ושותפות. סוכנותו של הגוף הרוקד תמונה במקום הזה, כשהוא חושף את המשכחות ופותח פתח לדמיון חברתי ופוליטי חדש. ריקוד בהקשר הזה נזכיר הוא גם דרך להתנתק, להתמיר אל מעבר למציאות קשה ומסוכסכת. כשיצירה נרקדת במקום אנתרופולוגי, שהוא בעצמו מקום קונקרטי וגם מדומיין, ההתנתקות הזאת, עיבוד העצמי, נקרכת בתודעה של השתרשות וחיבור למקום. בריקוד באתרים הללו מסתרגים ומעצבים זה את זה, התודעה והחומר, הגוף והאבן, בתהליך מתמשך של עיצוב זהות וריקליימינג של היסטוריה. תודה רבה ליודל. אני רוצה להזמין את רונית זיו, שהיא קוריאוגרפית ורקדנית, כותבת את עבודת הדוקטורט שלה בהנחייתו של פרופסור דרור הררי, בנושא הופעת הגוף העירום במחול הישראלי, כאן בפקולטה לאומנויות והחוג לתיאטרון. היא זוכה גם פרס רוזנבלום לאומנויות הבמה לשנת 2020, ופרס ארדיטי למחקר וליצירה רב תרבותית לשנת 2021. צורותיה האחרונות עסקו באלימות על רקע מגדרי. אני בבקשה. שלום, אני שמחה להיות כאן היום, אז תודה על ההזמנה. הרטולו של הגוף הלא נבחר, הופעת הגוף העירום ביצירות המחול של קוריאוגרפיות בישראל. הדימוי המצולם הוא מתוך יצירה שנקראת שטח הפקר של מעיין כהן מרציאנו.
No Man's Land, והצילומים הם, הצילום הזה של דפנה רנרט, ויהיו צילומים נוספים של דוד קפלן. בהרצאה הזו הבחן לראשונה את אופני הבעתו של הגוף העירום ביצירות המחול הישראלי, בקרב רקדניות ויוצרות ואת משמעויותיו. אני מניחה כי הופעת הגוף העירום ביצירות המחול של מיכל סממה, צמד היוצרות שירה אביתר והדר אהוביה, מעיין כהן מרציאנו, מאי זרחי וצופית סימון, עורכת פוליטיקה פמיניסטית, זו שטובעת את מקומנו כנשים במרכז משחק הכוחות הפוליטי-כלכלי שמאפיינת אותו. הטקטיקה הפרפורמטיבית של הצגת גופן הפרטי בעירום ותשטוש הפיצול בין אובייקט היצירה לסובייקט, תשטוש שהיה לו תקדים באומנויות הגוף בארצות הברית בשנות ה-70 של המאה ה-20, ודי אם אזכיר למשל את מופעי הפורנו של אני ספרינקל, הצגת הגוף העירום וביזויו במופעיה של קארן פינלי, ואת קרולי שנימן במופע בו היא מוציאה מתוך הווגינה מניפסט פמיניסטי, ועוד ג'ודי שיקגו, אנה וילקה. אילוי היה עירום בפרפורמנס יצרו את מה שרבקה שניידר כינתה בספרה The Explicit Body כגוף מפורש. אתר להצפת סוגיות של מגדר, גזע, מעמד ומיניות, ברוח האג'נדה של תרבות הנגד. אומניות ייצוגי הגוף הנשי קראו תיגר על השליטה הפטריארכלית. יש בטקטיקה האומנותית הזו של הופעת הגוף העירום ביצירות המחול כיציאה נגד מסורות מחוליות המקדשות תהליכי בחירה וניפוי ומקפידות על גופים מחוליים נבחרים. יוצרות אלו מסרבות לענות לתכתיבי המסורות המחוליות בכך שהן מנסחות מחדש את החומריות הגופנית שאינה ניתנת לרדוקציה כתנאי מוקדם לפרקטיקה מחולית פמיניסטית. כלומר, הן שוללות את השיח המהותני פמיניסטי, זה שמדגיש את התכונות הביולוגיות, הפסיכולוגיות והחברתיות המהותיות להגדרת הנשיות, ודוחק את האישה שוב לחלוקה הבינארית המסורתי של גברי ונשי. על כן ובנוסף, חשיפת הגוף מבטאת את התסכול הנחווה תחת הסדר הפלוצנטרי ותחת הסדר הישראלי ביטחוניסטי, ועיסוקן מקרב אותן אל שורשי הדיכוי הנשי בישראל. הטענה המרכזית במחקרי שהופעת הגוף העירום במחול הישראלי בכללותו היא הופעתו הפוליטית של הגוף הנעשית באמצעים של המדיום עצמו, ביצוע מגולם בגוף, כלומר, לטענתי, באמצעות הגוף העירום המחולל, משקפות היוצרות את השיח הפוליטי על הזהות ומגיבות לו. הופעת העירום במחול נועדה לחשוף את האידיאולוגיות ההגמוניות המבנות זהויות מפוברקות של גוף וזהות, ובכך היא חותרת תחת משטור הגוף הן בהוויה החברתית בישראל והן במסורת היצירה המקומית. בהקשר לכך אני אתייחס למודל הדומיננטי של הגוף הציוני, כמו גם לפוליטיקת הייצוג של הגוף במרחב הציבורי, הנגזרת מסט הערכים השמרני, מסורתי, הממשיך לעצב את גבולותיו ותנאיו של הייצוג בישראל. וככה מבט היסטורי חטוף ביותר, עד שנות ה-90 של המאה ה-20, גילם המחול בישראל ברית שנוצרה במחצית הראשונה של אותה המאה בין מחול לציונות, ברית שחייבה דיכוי והכפפה של הבעיה אישית לצו אידיאולוגי קולקטיבי, זה מתוך תנועה לאומית של ליאורה בינג היידיקר. האתוס הלאומי התפתח כנרטיב מרכזי על חשבון הביטוי האישי והזהות הפרטית, ואלה הודחקו תוך חיזוק הגוף הנבחר, היהודי, האשכנזי, ההטרוסקסואל, השלם והמושלם. הגוף הנבחר הוא מעין אב טיפוס אידיאלי, שלפיו נשפטים ומתעצבים גופים בשר ודם של ישראלים מרגע לידתם ועד מותם. ההתייחסות האוהדת למחול על פי ראיית העולם הציונית באה לידי ביטוי במחולות קולקטיביים, ריקודי עם, מסכתות חג וכיוצא באלה, שנתפסו כחוויה מלחדת. כלומר, המחול תרם ליצירה תוכן חברתי בעל מאפיינים עבריים וציוניים במפגשים בין אוכלוסיות שהגיעו מרקעים שונים, תוך התגברות על מכשול השפה המילולית.
אך בעקבות השינויים העמוקים שהתחוללו בחברה הישראלית באמצע שנות ה-70 של המאה ה-20, ובמיוחד בעקבות ערעור הלגיטימציה של ההגמוניה השלטונית והתרבותית הקיימת, מה שהחל כמחול עברי בעל מאפיינים קולקטיביים נעשה למחול אינדיבידואליסטי, נסייני, שמבקר את המחול הציוני וגם את הרפרטואר של להקות המחול הממוסדות, ששימרו את הדיסציפלינות המסורתיות של הבלט הקלאסי, המחול המודרני והפולקלור, ובצד סגנונות אלו הסתמן מפנה במחול הישראלי בצמיחתו של מחול אחר, שבו התפרצה נוכחות גופנית שלא הייתה כמותה בשפת המחול בארץ, ובכלל זה נוכחותו של הגוף העירום. המחול האחר התפתח בישראל בשלהי שנות ה-70, בהשפעת המחול הפוסט-מודרני האמריקני שפרץ בניו יורק בשנות ה-60 של המאה ה-20. אי אפשר לדבר על המחול האחר מבלי לציין את קנינגהם וקייג' שחוללו שינויים במרכיבי יצירת המחול ובשפתו האמנותית. בעקבות יצירתם שולבו במחול פרקטיקות פרפורמטיביות חדשות, לרבות העלאת הגוף העירום על הבמה. אני מביאה דוגמה ליוצרת, שאחת היוצרות שהושפעה מקנינגהם, אבל עומדת כאמור בפני עצמה לגמרי, איבון ויינר, שביצירתה The Flag מ-1970, הגוף העירום מוצג כביטוי לגוף אוטופי ודמוקרטי. ויינר עטפה את גופה בדגל ארצות הברית כחצאית מעטפת, והותירה את חזה חשוף, ובשלב כלשהו, ביצעה עמידת ידיים כשהיא מאפשרת לדגל ליפול לקרקע ונותרה עירומה כולה. פעולה זו סימנה אקט מחאה נגד מעורבותה הצבאית של ארצות הברית במלחמת וייטנאם, ומופע הזה בצבץ העירום כמו חטאה של האומה האמריקנית במלחמה. עם הדור הראשון של היוצרים והיוצרות העצמאים בישראל שהחלו ליישם את עיקרי התיאוריות של יוצרי המחול הפוסט-מודרני האמריקני, נמנתה קבוצה גדולה של קוריאוגרפיות ורקדניות ישראליות, ובהן רחל כפרי, רונית לנד, ואציין גם את הכוריאוגרף והרקדן ירון מרגולין, שהיה הראשון להכניס עירום למחול. הופעת הגוף העירום לראשונה, כאמור, במחול, הייתה ב-1986, עם יצירה תחת הכותרת נשים מקוללות, איך לא, בהשראת מחזור השירים פרחי הרוע מר שרל בודלר. זה היה מחול לארבעה רקדנים, שתי נשים ושני גברים, שהוא עלה לראשונה באולם צוותא בתל אביב, למרות שהאנסמבל של ירון מרגולין פועל בירושלים, הוא חשש מתגובות החרדים ומהפגנות, ולכן בחר להציג את זה בצוותא. הופעת הגוף העירום ביצירה העידה על התרופפות והחלשות הסדר החברתי שרווח עד אז, והיה כפוף לרעיון הציוני האתרונורמטיבי, ואופיין באותה זהות קולקטיבית דומיננטית שסבבה שנים רבות לפחות במישור הרטורי והסימבולי סביב בניין האומה, ואומנם הופעת הגוף העירום לא שללה את הזהות הזאת או מה שנשתמר ממנה באופן מוחלט, אבל היא סימנה את סוף ההגמוניה שלה ואפשרה את התחזקותן של זהויות חלופיות. הופעת העירום במחול הישראלי בשנת 1986, כשנה לאחר מלחמת לבנון הראשונה, הייתה תצוגה פרפורמטיבית של חוסר אמון עמוק בהנהגה המדינית, ביטחונית ובסדר היום הערכי של החברה הישראלית. והקהל בישראל של אמצע שנות ה-80 של המאה ה-20 ראה בגוף העירום פרובוקציה מכעיסה. ככלל ובאופן דומה להשפעת המחול הפוסט-מודרני האמריקני על המחול הישראלי בשנות ה-70, המחול הישראלי העכשווי שואב השראתו מסצנת המחול האירופי, עתיר מבאים של גוף עירום, ובו הגוף נתפס ככזה החושף את ההיסטוריה שהוטבעה בו, בעקבות פוקו כאתר של יגע, site of knowledge. כלומר, גוף הסובייקט נתפס הוא עצמו כמקום שבו מתרחש מעבר בין פרקטיקות דיסקורסיביות. אני בחרתי להביא דוגמה אחת מתוך יצירה שנקראת אולימפיה, של קוריאוגרפית ממוצא פורטוגזי, ורה מנטרו, מ-1993. ורה מצטטת מתוך היצירה אולימפיה של אדוארד מנה, מ-1863, מה שלא קיים בציור, אלא מחול יכול לבטא את זה, היא תקום מהספה, היא קמה מהספה בצעדים גרוטסקיים, ובכך נפצה את הדימוי הענוג, וגם מתחה קו לעבר הגורילה גרס, והציטטה שלהן ליצירה האחרת המפורסמת, The Grand Odalisque,
הגורילה גרלס היא קבוצה כאמור של אומניות פמיניסטיות אנונימיות שמטרתה הייתה מאבק בהגמוניה הפטריארכלית בתוך עולם האומנות, והפוסטר שבו הם נביעו את מחאתן ובעצמן ציטטו, כמו שאמרתי, את היצירה של ביגודוליסק. יוצרות נוספות שאציין, זו הקוריאוגרפית ממוצא ספרדי לריבו, שמנחיכה את הגוף העירום במרחב הציבורי, כמו למשל במוזיאונים ובחללים אלטרנטיביים, ומתין גוורצן, וגוף יצירותיה כמעט כולו שבו הגוף חשוף. חשיפת הגוף העירום ביצירות המחול של הקוריאוגרפיות הישראליות אמנם מושפע מזרם הנון דאנס, אך גם נבדל ממנו. העירום במחול האבנגרד האירופי נסמך על מסורת של עירום וייצוגיו באומנות החזותית, ואילו במציאות הישראלית עצם נוכחותו של גוף עירום על הבמה מתקבל כחציית גבולות וכשבירת טאבו חברתי, תרבותי ופוליטי ביחס לגוף. הקוריאוגרפיות הישראליות אשר אימצו קטגוריות אסתטיות חדשות המציעות נוכחות של גוף עירום, תנוחות, עצירות ממושכות ומגע גופני שיפגיש בין חלקי גוף גניטליים חשופים שמהווה חריגה מסט הערכים המקובל והמוסכם לא רק של המחול אלא מדפוסים שהתמסדו והגדירו את המרחב הפוליטי השמרני של החברה הישראלית שמקפיד על חסימתה ומניעתה של התשוקה ושל הגילום בגוף. המושג הדתי שאנחנו מכירים, צניעות, אשר הניח את היסודות להפרדה המגדרית בין גברים ונשים במרחב הציבורי הדתי, ומכרסם לאיתו גם במרחב הציבורי החילוני, ומקורו ביחס לגוף האישה כמקור לתשוקות. תפיסת עולם זו מדירה אנשים מהמרחב הציבורי בישראל, ותכליתה להנציח את ההיררכיה המגדרית בין גברים לנשים. מול זה התריסה מיכל סממה ביצירתה כיור ציר, שהוצגה לראשונה בניו יורק ב-2015, בכך שעם כניסתו של הקהל למופע, מיכל הסתובבה עירומה, התקרבה לקהל, הקהל נגע בה, חיבק אותה, אנחנו רואים פה חיבוק אמיץ של הרקדנית ומבקרת המחול, דוקטור רות אשל, ומיכל מידך הזמינה אותו לאכול ולשתות, כאילו היא מערכת את הקהל בסלון ביתה. האם הקהל פלש למרחב הפרטי של מיכל, המסיבה את אירוע מחול למהלך חווייתי חי, וממקמת אותו סימולטנית הן בגוף הפנומנולוגי החווה, והן בגוף המתהווה באירוע עצמו, גוף המציף ללא הרף סוגיות חברתיות, תרבותיות והיסטוריות ומגלמן גילום פיזי. מיכל קרחה את ההיבט האינטרסובייקטיבי של חוויית האומנות באמצעות מיקומו של הגוף ביחס לסובייקטים ואובייקטים אחרים, והיא נעצרה ליד הקיר בחלק השני של המופע, והחלה לעבור בין מספר מנחים ופסלים במישור האנכי, כמו ניסתה לעבור דרכו, דרך הקיר, לחצות גבול שלא ניתן לחצות. זוהי תמצית התנועה על פי סממה, תשוקות המנוגדות זו לזו, למעלה, למטה, אנכי, אופקי, התשוקה להיות נוכחת והתשוקה להיעלם. הדוגמה הבאה שאני מביאה היא מתוך יצירה משותפת של שתי אומניות, שירה אביתר והדר אהוביה, משתפות, משקפות. גם יצירה זו הועלתה לראשונה בבחורה בניו יורק ב-2019, ולאחר מכן בבחורה בישראל. סימנה את גבולות הנוכחות הנשית במרחב הציבורי, במהלך כניסת הקהל לחלל, שתי היוצרות נשענות זו על זו, לשתיהן יש שיער מטולטל, מצח אל מצח, והשיער ככה פשוט מסתיר את פניהן מהקהל, ויוצר מעין גוף חדש, ותוך כדי זה הן וגופן החדש פנו אל הקהל וביקשו ללחוץ את ידו, את ידיהם של הנכנסים לאולם בלחיצת יד מסורתית. זה היה מחזה מפתיע, גם קצת מביך, זאת אומרת, הן ישר בעצם מאלצות אותי לגעת בהם וגם לנרמל את העירום הזה.
ולאחר שהקהל התיישב במקומו, אביתר הציגה עצמה בשמה הפרטי ושיתפה כי דור שלישי להגירה ממרוקו, ואילו אהוביה הציגה עצמה כנכדתו של צבר יוצא אשכנז ממייסדי מחנות העולים. שירה אביתר בת למשפחה שהורו לה היכן להתיישב, והדר אהוביה בת למשפחה שבחרה את המיקום הגיאוגרפי שלה, ומיד אחר כך השתיים מתחו קווים מדומיינים מנקודות שונות בגוף כדי להבנות מסיפורן האישי גוף קולקטיבי. בשיחת זום שערכתי עם הדר ושירה הן סיפרו על הקשיים להיחשף מול בני המשפחה בעירום. אמא של הדר, למשל, ביקשה ממנה לשנות את שם משפחתה. ורק לאחר דין ודברים הקשר חודש, אבל האם עדיין התנגדה לרעיון שהדר חשפה את גופה מול קהל, וכמובן עמדה בסירובה לבוא למופע. לעומתה אני חייבת לציין את העובדה שאני נכחתי במופע בסטודיו בתיאטרון הבית ביפו, ומשפחתה של שירה נכחה במופע. הם ישבו יחדיו האחיות והם צוחקות, מפרגנות, משועשעות למדי, ותהיתי אם זה, אם זה, אם זה אותנטי, אם זה לכאורה, אם זה, זה לא פשוט. טשטוש ההפרדה המגדרית, הבינארית, בין גבר ואישה אפיינה גם את יצירת המחול Untitled, מאת מאי זרחי, שהתחילה בחשיכה מוחלטת ולמעשה. אני אצטרך להיות כך. בסדר, אין בעיה. בסדר? סבבה? טוב. אז אנחנו עם מאי זרחי והיצירה Untitled. טשטוש ההפרדה המגדרית הבינארית בין גבר לאישה מאפיינת גם את יצירתה שמתחילה בחשיכה מוחלטת ולמעשה רוב רובה התנהלה בחושך. מקור האור היחידי היה פלורסנט משרדי שכוסה פילטר אדום שזרחי עצמה אחזה בו ושינתה את הקשרו המקובל. הפכה אותו לאובייקט שנמצא בתנועה ולא רק כזה המאפשר לחזות בתנועה של אובייקטים אחרים. מכאן זרחי כיוונה את האור, שלטה והגיבה לתנועתו של הפלורסנט והגישה לצופים דימויים פיוטיים של אור באלף ואור בעין, באמצעים בימתיים המשלבים החשכה ותאורה, גוף עירום ומיצב סאונד. Untitled על מכלול האמצעים האלה התאימה לדפוסי המחול של סצנת המחול העכשווי האירופאי, שיכולה להיות מנוסחת על ידי מונח אחד, צמצום מרהיב העין, צמצום הבלתי נחוץ, כולל הסרה של הבגדים. כשמאי התיישבה על המנורה, הישבן החשוף נגלה, וברגע זה מתגלה גם המגדר הנשי. לאחר מכן היא הוסיפה לשבת, העבירה את המנורה למיקום אחר, וכך זווית הראייה יוצרת דימוי נוסף. המבט של הצופה עוקב אחר מקור האור, וכך נשלט גם המבט של הצופים. זרחי חושפת רגליים, ישבן, זרועות, אך את פניה היא מסתירה מהאור, ונשארות בחשיכה עד לשלוש הדקות האחרונות של העבודה. אז היא רוחנת עם ראשה מעל המנורה, ותווי פניה ניכרים בבירור. שירה חרישית בוקעת ממנה, כמו נולדת ישות אחרת שלא הכרנו עד כה, היא הוציאה קול, האם זה שיר ערס, האם יבבה. דווקא באמצעות ההחשכה ביצירה, זרחי השיגה מעין שוויון מגדרי, משום שמערכות הקידוד הושבטו, ופעולת המיון והניפוי נוטרלה. אולם כשאור הפלורסנט האדום התחזק, נחשף גם האפיון המגדרי שלה. הדוגמה הבאה שאני אביא היא היצירה שטח הפקר, No Man's Land, מאת מעיין כהן מרציאנו, שמקמה את הגוף, את גוף האישה כאתר פוליטי, כצומת של זהויות וככוחות הפועלים על הגוף הנשי הישראלי. כבר מתמונת הפתיחה של מרחב הסטודיו בכלים, בבת ים, שומם חולי כזה קצת. אולי רק אני, לי זה נדמה, אבל ככה הרגשתי שזה כמו נופי גוף ואיזה נוף צחיח. נגלים ונחשפים נופי הגוף, אחת שוכבת, השנייה עומדת, השלישית כשפלג גופה העליון שמות כלפי מטה בתנוחת ישיבה על הכיסא. כהן מרציאנו מזמינה את הקהל להתבונן בגופן כחומר,
שאינו נבדל מכל חומריות אחרת המוכרת מפסלים דוממים או דימויים מצולמים. הדוגמה האחרונה שאני אביא היא יצירת מחול של גוף של צופית סימון, זו קוריאוגרפית ישראלית שנולדה בישראל והחל משנת 98 עברה להתגורר בגרמניה. נסיעתה של סימון הייתה רק למטרת לימודי מחול עכשווי באקדמיה למוזיקה ולאומנויות הבמה שבפרנקפורט מיין, אבל עם סיומם השתלבה כרקדנית ביצירותיהם של קוריאוגרפים באירופה ונשארה ליצור ולחיות ולגדל משפחה בברלין. לי יצא לשוחח איתה דווקא בתקופת הקורונה כשהגיעה לארץ לעשות מה? חיסון. זאת אומרת, כן. אבל הייתה לנו שיחה מאוד מעניינת. יצירת המחול גופים זרים משונים מצטרפת לעיסוק התרבותי, התיאורטי והאומנותי המרובה בייצוגי הגוף הנשי באומנות המערבית, שצמחה והתבססה על תארת המבט הגברי, מן התורסו העירום ביוון העתיקה, דרך הציורים הידועים ברנסנס ואילך, העירום הנשי שימש כאמצעי דיכוי גברי, וברצותה לנתץ מגמה זו יצרה סימון מופעים שבהן היא יוצאת כנגד תפיסת המחול הפלוצנטרית, כזו המיוצגת בבלט הקלאסי, במחול מודרני ובתיאטרון מחול. ביצירתה מזמינה סימון את הצופה לחשוב על אופני ייצוג של הגוף הנשי במחול, תוך רצון להתפשט לדבריה מכל השכבות האלה. לסיכום, חשיפת הגוף במחול של קוריאוגרפיות אלו היא ניסיון למקסם את הנוכחות הגופנית. הגוף החשוף מאבד שליטה, מבעד לסדקי הסדר החברתי משחרר את הקוריאוגרפיה מתבניות מחוליות מקובלות שהכשירו עד אז ואישרו ההגמוניות התרבותיות והסגנוניות. העירום ניצב כפשוטו, כחומר, ועל כן הגופניות העירומה היא גופניות חדשה, מכוננת סובייקט חדש, ומציבה גבול בין הגוף הריבוני לגופן שלהן כסובייקט, וחותר תחת ניסיונות הלאמתו והעלמתו. יצירותיהן של מיכל סמם, השיר האביתר והדר אהוביה, מאי זרחי, מעיין כהן מרציאנו וצופית סימון, משקפות רטוריקה של סדר יום מחולי חדש, הקורא למאבק על מעמד האישה ועל גופה. הביקורות בעבודתן אינה מוגבלת לפן המגדרי בלבד, ויצירותיהן כוללות גם ביקורת חברתית, שלא נגעתי בה עדיין, הנוגעת לנושאים אחרים כגון גילויי דיכוי, קיפוח וניצול על רקע שאינו מגדרי. תודה. דניות יודעות טיימינג, אין ספק. אז אני רוצה להזמין עכשיו את צופית שמר, שהיא גם היא דוקטורנטית, אבל במקום אחר, היא דוקטורנטית בתוכנית לפרשנות ותרבות באוניברסיטת בר אילן, היא מטפלת בדרמה במסגרת משרד החינוך, היא במאית תיאטרון קהילתי, וההרצאה שלה תעסוק בראשיתו של מחקר חדש. שלום. אז תודה על ההזדמנות להיות בכנס, ותודה על הקהל השבוי שהתחלתי לעסוק ברעיון הזה למחקר. הבנתי שהגוף הנשי המזדקן מעורר כל מיני תגובות, אז אתם קהל שבוי, אז אין לכם ברירה אלא לשמוע את מה שיש לי להגיד, ככה זה לפעמים פחות מעניין. אני כן יעשה את זה מהקהל הכבד, אבל בגלל שזו הרצאה קצרה, אז המעבר יהיה מהיר, אז קחו את זה בחשבון. אוקיי. הכותרת בעצם לקוחה מתוך שיר, שכתבה ברכה סגלסון, אישה מקסימה שתוכלתי שתהיה באחת קבוצות התיאטרון הקהילתי שעשיתי. לשיר קוראים בלדה לקשישה. פעם קראו לה אישה. היום קוראים לה קשישה. מה ההבדל?
פעם הלכה עם גברים, היום הולכת עם הקל. היא הייתה אישה יפה. החיוך שלה פתח דלתות בלי כוח. היום היא עייפה. את דלתה שלה לא תוכל לפתוח. צובעת את שערה ונדמה לה שהיא צעירה, אך שלא מפנים לה מקום לשבת, קצת מרוכזבת. כשהסתכלה על פניה בזכוכית מגדלת, הייתה ממש מבוהלת. כמה כתמים! כך אני נראית באמת ובתמים. מוסר השכל, בזכוכית מגדלת, אל תסתכל. מה לא תגידו לאישה קשישה? מרחו לה דבש על הלחם. תפקו לה על השכם. תנו לה לטיפה. אך אל תגידו לה, את היית יפה. למה היא הייתה? יפה גם אתה. אבל היום היא אומרת, מה שלא עושה הטבע, עושה הצבע. אך מגיע גיל שגם הצבע לא מועיל. פעם קראו לה אישה, היום קוראים לה קשישה. אז למה הבאתי בעצם את השיר הזה ואיך זה קשור לגוף המזדקן שאני מתייחסת אליו בעצם במופעי מחול ותיאטרון? אני חושבת שהשיר הזה ממצא ומדגים את האיכויות הפרפורמטיביות שיש על הזקנה. בעצם זקנה זה דבר נצפה. יש פה בעצם את נקודת מבט של החברה על הזקנה, את נקודת המבט של המזדקן, גם על עצמו וגם על החברה. עיסוק בגוף ובשינויים פיזיים ובשינוי בתפקיד ומעמד. אני רק אתן איזושהי הערה קטנה שאני אומרת זקנים ומזדקנים מתוך תפיסה של דוקטור טל דקל שמבקשת לנרמל את המילים זקן, זקנה, לא כמשהו של לעג או גנאי, אלא כמשהו נורמלי. אז בעצם המופעים שאני מתייחסת אליהם, אני אדבר רק על שניים, אבל דבר שאני רוצה להגיד שיש המון המון זקנה שמופיעה בכל מיני סוגי תרבות עכשוויים, אם זה כל מיני סדרות, סרטים וכל הדברים האלה, אני חושבת מאוד ככה בתקופה האחרונה. אני בוחנת מופעים, או ככה מבקשת לבחון במחקר העתידי שלי, מופעים שהם דבר ראשון מקומיים ומקוריים. זאת אומרת שהיוצרים שלהם הם יוצרים ישראלים, מופעים שנעשו לו לראשונה בעשור האחרון, בתיאטראות או בכל מיני מרכזי תרבות, ומופעים שבהם הזקנה והגוף נוכחים בנושא של המחקר, וגם חלק מהמבצעים בעצמם הם זקנים, כך שאין לי כל מיני שאלות ודברים שקשורים לפרשנות או לליהוק או לדברים כאלה. זה המופע הסבתות מתיאטרון החן, זה בעצם שחקנים גברים שמגלמים את הסבתות שלהם ויצרו איזשהו מפגש מדומיין, כביכול כל הסבתות נמצאות באיזשהו דיור מוגן, אם מישהו ראה. די של תיאטרון קליפה, שבעצם יש פה משחק בין די לדי בעברית, מי שראה את זה. ממו של אלי כניב, אגב, הסבתות זה הצגה לצורך העניין של תיאטרון רפרטוארי, די זה נחשב נקרא לזה לפרפורמנס, ממו של הכוריאוגרף אלי כניב, הוא קורא לזה תיאטרון מחול, אקווריום של תיאטרון חיפה, שזה גם אפשר להגיד הצגה רפרטוארית, גם הופע האחרון, אקווריום של גלית ליס, כחולות סליחה, של גלית ליס, חשוב להגיד שלגלית ליס, הכוריאוגרפית יש לה המון מופעים בעצם, עם רקדניות מבוגרות, זקנות, זה בעצם חלק מהאג'נדה שלה, וניגע בזה, אנחנו ניגע רק בשני מופעים היום, מפאת הזמן. ובמקרה גם במופעים האלה, יש בעצם עבודת אנסמבל, זאת אומרת שהמבצעים הם גם איזה שהם שותפים, ברמה כזו או אחרת ליצירה. אוקיי, אז על מה אני מסתכלת שאני בוחנת את המופעים האלה? אני מסתכלת על הגוף הפיזי ועל הגוף המגולם. מה זה אומר? הגוף הפיזי, לפי הגדרתה של דינה רוגינסקי, הינו ישות אורגנית של הפרט הפועלת על פי יכולתיה ומגבלותיה הביולוגיות. בעצם יש פה דגש על הנוכחות החיה של הגוף בסדר של המבצע.
זאת אומרת שאם אני מסתכלת על מה שאמרתי לכם על הסבתות, הגוף, איזה גוף נשאר לכם שלה? מה זה הגוף בעצם הפיזי של אותם? שחקנים גברים, יפה. והגוף המגולה, מה הוא למעשה? מה? של הסבתות, גוף נשי מבוגר, יפה, הקשבתם, רציתי לבדוק הקשבה. אז הגוף המגולם, אם נרצה להגדיר אותו, בעצם העיסוק בו הוא דרך הגילום, אני משתמשת בדבריו של יאיר ליפשיץ, הוא דרך הגילום של דמות דרמטית על ידי מבצע. גוף השחקן מסמן את הגוף, בעצם את גוף הדמות הבדיונית, אוקיי? בעצם זה כאילו על הגוף הפיזי הלבשנו משהו שזה הגוף המגולם, ובעצם הגוף המגולם הוא נתפס כייצוג תרבותי. ובעצם, אחת מהטענות שלי והמחשבות שלי, שהגוף הנשי המזדקן יש לו גם את המאפיינים הביולוגיים הייחודיים, וגם נוכחות פיזית שונה במרחב הבימתי בפרט, וגם במרחב החיים בכלל. אוקיי. אז אנחנו נדבר על שתי הצגות, על אחת אקווריום, בימוי רוני ברודצקי, שהוא עלתה בשנת 2016 על ידי קבוצת הצעירים של תיאטרון חיפה. הבמה מוצבת כבריכת שחייה, והקהל יושב בהתאם לתפיסת הקיר הרביעי בתיאטרון. יוצריה הגדירו אותה, הפקת תיאטרון דוקומנטרי העושה שימוש באומנות הליפסינג ובשפה תנועתית ייחודית. השחקנים מבצעים בליפסינג את הקולות של קשישים, אבל לא משחקים קשישים, אלא נשארים צעירים בגופם. כך נוצר פער שמאפשר להקשיב מחדש לדור הוותיק, ללא שיפוט מוקדם וללא אטימות פנימית. זה, כפי שאני אומרת, במילים של היוצרים. אוקיי, אז מה ראינו ומה שמענו? ראינו שחקנים נעים בבגדי ים, גופם צעיר, מתוח, ניצב, גמיש, ושמענו קולות של אנשים מבוגרים. הבמאית אומנם מציינת בפירוש כי השחקנים אינם משחקים קשישים, אך הם ודאי אינם משחקים את עצמם. אז מה כן הם מגלמים? גוף המגולם שנוצר הינו גוף כלאיים, חלקו צעיר, חלקו זקן. אנחנו מקשרים זקנה לגוף מקופף, איטי, מקומט, גוף שאינו נוכח באקווריום. אבל כן נוכחים סממנים חזותיים הקשורים אליו. ביגוד המרמז על זקנה. כובע ים פרחוני בעיצוב וינטג', בגדי ים צנועים ולכן נתפסים מבוגרים יותר. את הקשר שבין הגוף הממשי של השחקנים לבין הגוף המגולם, ניתן לפרש בעזרת המונח מסכת הזקנה, Mask of Aging. פדרסטון, והפוורת, השתמשו במונח מסכת הזקנה כאשר חקרו ייצוגים של זקנה בתרבות.
מונח זה מבטא את הפער בין חוויה סובייקטיבית של הזדקנות לבין תפיסה חברתית וסטריאוטיפית של זקנה. החברה רואה אדם זקן, אך זהותו הפנימית נשארת כשהייתה. מתקיים דיסוננס בין האופן שהאדם חווה את עצמו, בסוגריים לא כזקן, לבין האופן שבו החברה רואה ומתייחסת אליו, כן כזקן. בעזרת המונח הזה ניתן לראות את ההצגה אקווריום כביטוי למסכת הגיל מנקודת מבטו של הזקן והפער של חוויית האני של האדם לבין מבט החברה עליו. וזה כמובן דרך פרשנות אחת להסתכל על המופע הזה. חולות של גלית ליס. מופע מחול של הכוריאוגרפית גלית ליס עלה לראשונה בשנת 2020 בפסטיבל ישראל. זהו מופע מהווה המשך לאג'נדה אומנותית חברתית של ליס, השואפת להנחיח כדבריה את האסתטיקה הפיזיולוגית של הגוף המבוגר בזירת המחול העכשווי. במופע משתתפים נשים בגילאי 65 עד 80, הן לבושות, כפי שאתם רואים, סמלות זהות, חולות ומכופתרות. המופע עוצב לבמת זירה. כלומר שהקהל יושב מכל צדדיה. וגם בדבריה של ליס, הרקדניות חושפות את הביוגרפיה הקבוצתית שחקוקה בגופן וקשורה ברעיונות חברתיים לאומיים ובאתוס הציוני שלרגליו התחנכו, ובו בזמן פורמת אותה, פורמות אותה ומפנות מקום לארוס ולגוף האישה. גם פה נתעסק בציונות, כנראה שאי אפשר לברוח מזה. ורק לומר שלליס גם יש סטודיו, חוץ מהופעות, גם סטודיו, אני חושבת לנשים בנות 50. כפי שראיתם, באחד מקטעי המופע, הנשים אוחזות בפטישים, חלקן בפטיש בנייה וחלקן, הנה, אתם רואים, זה היה קשה לחלק, ידעתי, הגענו לחלק הקשה וחלק יצאו, אין מה לעשות. אז הנשים אוחזות בפטישים, חלק בפטישי בנייה וחלק בפטישי שניצלים. הן מתיישבות על הבמה ודופקות במקצבים שונים. בהמשך הופך הפטיש, אם חלקכם שמתם לב, לכלי עזר לבדיקת רפלקסים, מתחילות להחליק אותו על כל מיני איברים בגוף, לבדיקת רפלקסים, למכשיר להשטחת האור, הירחיים והבטן. כך פעולה גברית המבקשת לבנות, הופכת לפעולה נשית, מבקשת להזין, ובסוף לפעולה רפואית, המבקשת לבחון את הגוף, אולי אף לשפרו. אך ייתכן שיש פה איזשהו מהלך של חיים שלמים, אם נסתכל גם על שדיברו על כך שגם היו בעצם לא רק ציונים, אלא גם ציוניות שבנו בעצמם את המדינה הזאת, בעצם מהלך חיים של בנייה, הזנה והתמודדות עם זקנה.
אופן המגולם של אנשים במופע מתכתב עם האתוס הציוני המדגיש גוף בריא, גברי, חסון. אל מול אתוס זה מציבה ליס גוף נשי, מבוגר, מקומט, אך גוף שלא מפסיק לנוע לרקוד הורה ולהתגלגל לבמה. על הבמה יש קטע עם הרבה מאוד מתגלגלות על הבמה, וגם ראיתם את הכדורים הענקיים האלה, יש קטע שהן ממש מטפסות על כל הכדורים האלה, ובוחנות איזשהו שיווי משקל. בקטע אחר במופע, ראיתם איזשהו רגע שיש מישהי בעצם עם בטן חשופה וחזייה חשופה, אחת הנשים פורמת את כפתורי סמלתה בחלקה העליון, וחושפת חזייה ופונה אל הצופים, מביטה בהם ובגופה. כך היא עושה במשך דקות ארוכות, הולכת מסביב לבמת הזירה, מביטה בצופים ולעיתים נוגעת קלות בביטנה. זהו רגע בו המבצעת בוחנת את הקהל, בוחן את גופה. לורה מולווי טוענת כי הקולנוע מספק את המשאלה הגברית להתבוננות מענגת. המבט הגברי מקרין את הפנטזיה שלו על הגוף הנשי, כך שאנשים ממוסה להתבוננות והופעתן מקודדת בכדי ליצור אפקט חזותי ומיני חזק. הגוף הפיזי, עכשיו אנחנו פיזי, הנשי, המזדקן של המבצעות, עומד בניגוד לגופה הצעיר והנחשק של הכוכבת ההוליוודית או של הרקדנית הקלאסית. המבט הגברי המחפש עונג פוגש בחיים עצמם בגוף שאינו זקום, מנופח או מנותח. רות מרקוס, אתם מכירים אותה בטח, מציינת שהגוף הנשי המזדקן סוטה ממושגי היופי המסורתיים, ומדגיש בלוט בזות גרוטסקה. המבט על הגוף מציב מראה בפני הצופה המשקפת את גורלו. האמנית אורה ראובן טבעה את המונח המגדר הרביעי, המתייחס לזקנים וזקנות הנתפסים כזן אנושי, שמיניותו אינה לגיטימית. נשים זקנות אינן נתפסות כאובייקט מיני, אינן מושכות, לא משמשות לצורכי פורקן מיני ואינן פוריות. החשיפה של הגוף, המלווה בהסתכלות של המבצעת עצמה, על גופה ועל הצופים, הופך את המבט המציצני והסקרן למבט מבויש, נבוך, אולי אפילו מבוהל או נגעל. ההסתכלות על הקהל מערערת את יחסי הכוחות, והמבצעת הופכת בעצמה לצופה, והצופים לנצפים. כך נוצרת חוויה של מודעות, פגיעות ואומץ. זהו הגוף שמהלך החיים נוכח. לסיכום, חיים חזן טוען כי דרך ניתוח דימויי הזקנה אפשר להחדיר מבט לתוך החברה, שבה אנחנו חיים, ואף מבט אל תוך עצמנו. המחול והתיאטרון הן אומנויות חיות שבמרכזן הגוף האנושי, ובשל כך הצופים נפגשים באופן ישיר ובלתי אמצעי עם גוף המבצעים וגם עם עצמם. תפיסות חברתיות, סטריאוטיפים על זקנה ודעות קדומות. באמצעות הדגשת המימד הפרפורמטיבי התמון בתפיסות אלו, המופעים מבקשים לשבש ולאפר סדר חברתי, קיים, לבחון, לשחק עם ביטויי הזקנה. לנוכחות של הגוף הנשי המזדקן פוטנציאל לאתגר את התרבות בה הוא מופיע וממנה נהדר, באופן פיזי וסמלי גם יחד, ונסגור עם מונולוג של טל מדים, שהיא גם, שזה מתוך בעצם משהו שהיא נשאה במונולוג שלה מתוך די של תיאטרון קליפה, ובמקרה היא גם הייתה מופיעה אצל גלית ליס. כמה מופעים. טוב, אמרתי שאני אסיים בקשה. אני אויב הציבור מספר אחת. אני המכוער, המקומט, הרפוי, המצולק, החלש. אני הנזקק, הכואב. אני האנושי, בו אף אחד לא רוצה להביט. אני הייתי, המתעייף בקלות. אני החורק, אני העול שיושב עליכם. אני האשמה, אני התשוש. אני חסר הצבע בלחיים. אני זה שלא מבין. אני זה שלא שומע ולא רואה. אני זה שכבר אין בו מה להשקיע. אני המכביד. זה אני שקל לשכוח. זה אני שצריך את העזרה שלכם. תודה רבה. תודה לשלוש המרצות. אנחנו יוצאות להפסקה. יש לי תחושה שדברים הולכים ונרקמים ומתקשרים.
מההרצאות הבוקר על החלוצות על חצץ, עד להרצאות האלה, וגם בהמשך, ועוד יהיו מושבים שימשיכו לטפל בנושאי גוף וזקנה ותנועה. תודה לכם. מוזמנות כמובן לדבר עם המרצות בהפסקה ולקשור עוד קשרים וזיקות. טוב, צהריים טובים לכולם וכולן. נשמח להתחיל. אנחנו באיחור של 5 דקות. אז אני, שלום, אני זיוי ברמן מהעמותה לחקר אומנות נשים ומגדר בישראל, ואני שמחה לפתוח את המושב הזה בנושא אומנות מגדר, אומנות מגדר, זהות ומחאה, למרות שגם אומנות מגדר זה צירוף בפני עצמו. במושב הזה יש כמה הרצאות ממש מרתקות. יהיה לנו את הרצאתה של דורי בן אלון על חקירה ויזואלית של מחאת נשים בישראל, הרצאתו של נועם טופלברג, מינה זיסלמן מיומנו של אנדרוגינוס, שחר מרנין דיסטלפלד ובתיסם ברקת בנושא אומניות דרוזיות בישראל, היצירה כאתר לעיצוב זהות מגדרית ופוליטית. ואני שמחה להזמין את דורי בן אלון, המרצה הראשונה שלנו. בבקשה, דורי. ככה אתם רואים טוב? היי, לא רואים? ככה יותר טוב? אוקיי. אז טוב, אז זה אומר שאני לא אקריא, אני אדבר אליכם, נראה לי שזה גם עדיף. אז קוראים לי דורי בן אלון.
אני עוסקת בכל מיני סוגים של, של התנגדויות. ההרצאה כאן היום, הכוונה שלה היא בעצם לתת איזשהו מבט רוחב על מחאות נשים בישראל. לפני שאני צוללת פנימה, רציתי קצת לתת איזשהו רקע ללמה בכלל להביא את הרעיון הזה, למרות שמהתגובות נשמע שדווקא, אוקיי, כולם, זה מעניין אותם עכשיו, אבל... אבל בכל זאת, הכוונה שלי הייתה קודם כל לתת את הדעת על כך שאנחנו רואות או רואים את המחאה הנשית כדבר מאוד מאוד מסוים כיום, אבל זה לא תמיד היה ככה. אז הבאתי את הדימוי הזה, שהוא דימוי באמת של תנועת לוטם, אם אתם מכירים, תנועה ללוחמה בטרור, קבוצה ירושלמית, והן מבטאות איזשהו קצה יחסית רדיקלי של מחאות נשים, אבל הן גם מביאות משהו שאנחנו מאוד רגילות אליו לאחרונה, שהוא האדום, והאדום שמדמה גם דם. זאת אומרת, אדום מאוד מסוים, ויש בו משהו גם לוחמני. אז זה סוג דימוי אחד שדי התרגלנו אליו לאחרונה, וכמובן הדימוי של השפחות, אבל היה לי חשוב רגע לעצור ו... ולשאול מה ההיסטוריה של הדבר הזה כאן בישראל. אני לא מתעסקת באומנות נשים בישראל בהרצאה הזאת, אלא דווקא בתרבות ויזואלית. רגע להתבונן על האופנים שבהם נשים שהן לא אומניות, לוקחות דימויים ויזואליים, משתמשות בהן, לפעמים הן מודעות למה שהן עושות, ולפעמים אפילו לא. ואני חושבת ששווה לתת עם זה את הדעת, בעיקר בגלל שנשים עושות את זה בצורה מסוימת, שמאפיינת אותן, ואני אנסה להראות משהו מזה כאן היום. זה לא זז. אוקיי, אז העיסוק שלי בדימויים שקשורים במחאות נשים בישראל התחיל מזה שיצא לי לעבוד עם חוקרת דוקטור רותי גינצבורג מהמדרשה בבית ברל, והיא חוקרת צילומי מחאה. ובשנה וחצי האחרונות אני בעצם צופה בעוד ועוד ועוד דימויים מהפגנות וממחאות, וממש טובעת בתוך אין ספור דימויים של מחאה, לא כולם מחאה נשית. במקרה הזה רציתי להתמקד במחאה נשית ולנסות להבין את הגלגולים שלה, אני אנסה להציג איזשהו מהלך היסטורי, אבל לפני כן אני רוצה להגיד משהו על, על האופנים ש, שבהם נשים משתמשות בגוף שלהן כחלק ממחאה. אני לא הולכת להתייחס למשל לתרבות ויזואלית בהקשר של לוגויים, או של דברים כאלה שאנחנו כן יכולות לראות גם למשל כרזות ודברים נוספים, אני מתעסקת ממש במחאה פיזית בתוך הפגנה, וכאן אנחנו יכולות לראות כל מיני אופנים שבהם נשים משתמשות בגוף שלהן כדי לדרוש את המיקום של הגוף שלהם בתוך המרחב הציבורי, מחאות על הדרת נשים לאורך השנים חוזרות על עצמן, אנחנו רואות פה דימויים משנים שונות, והעיסוק נשאר אותו עיסוק, זה מאפיין מאוד את ישראל, אני חייבת להגיד שבעולם אנחנו רואות דברים קצת שונים, למשל הרבה יותר הפגנות בארצות הברית ובמזרח אירופה מתעסקות בהפלות, סוגיה של הפלות, בישראל סוגיה של הדרת נשים היא הרבה יותר משמעותית. סוגיה נוספת שקשורה בגוף הנשי, היא סוגיה של הנקה במרחב הציבורי. זה קשור להדרת נשים, אבל באופן יותר ספציפי, והיו הרבה מפגנים לאורך השנים, שבהם נשים פשוט מניקות בציבור כקבוצה, וזה ממש אקט מחאתי. אז אלה שני נושאים שבציבוריות הישראלית חוזרים על עצמם באופן מובהק, ומה שכמעט ולא רואים בישראל, לעומת מדינות אחרות בעולם שבהם זה קורה המון, זה שימוש בחזה החשוף הנשי, שזה דימוי מחאה באמת משנות ה-60, הוא מאוד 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 בולט ברחבי העולם, ובישראל הוא עדיין נמצא בשוליים, אפשר לדעת שהוא בשוליים, בין היתר בגלל הכותרות שהוא תופס וכמה הוא משמעותי בתוך השיח, גם אם קורה רק מקרה אחד, את המקרה של המנורה בירושלים, הדימוי הימני למטה, מכירות אותו?
כולנו מכירות אותו, כמה הוא הצליח לעורר תדהמה, מישהי מורידה את החולצה שלה כשהיא עומדת, והיה כל כך הרבה בלגן סביב הנושא הזה, אני רוצה להגיד, גם כשמשהו מעורר כל כך הרבה שיח, זה מעיד משהו על הפעולה הזאת ועל חוסר ההתקבלות שלה בתוך הציבוריות הישראלית. בעצם המרחב הציבורי הישראלי לא מסוגל לקבל את הפעולה הזאת של חשיפת חזה, למרות שברחבי העולם רואים את זה כממש, כמעט בכל הפגנת נשים יש את הפעולות האלה של חשיפת חזה. אני מתנצלת על התמונה קצת לא איכותית, אבל היה לי חשוב להביא את הדימוי הזה, בגלל שזה הדבר האחרון שאני אגיד רגע על הגוף הנשי. השימוש בגוף הנשי במחאות בישראל מאוד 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 קשור באימהות. זה לא מפתיע אותנו, נכון? זאת אומרת, הדימוי של אישה כאימא, בישראל הוא אחד הדימויים הכי חזקים וגם הכי קונפורמיסטיים. זאת אומרת, קל לנו להציג את עצמנו כנשים אימהות, אימהיות, גם אם אנחנו לא נושאות ילד ברחמנו כמו בתמונה הזאת. ודרך זה בעצם הרבה מהפעולות מחאה לאורך השנים קיבלו לגיטימציה. ברגע שאני מופיעה לא רק כאישה, אלא כאימא בתוך מרחב הפגנה, אני מקבלת איזושהי לגיטימציה לפעול בצורה של התנגדות, שלא בהכרח הייתה לי אם הייתי מופיעה, לדוגמה, כצעירה חשופת חזה רדיקלית, שבאמת מרגישה לנו כמו מישהי שבאה להתנגח, מישהי שבאה לשבור את הבונטון. אז בעצם המהלך ההיסטורי שאני אנסה לפרוס כאן בזמן שנותר לי, יהיה קשור בצבע. אני רוצה להסתייג ולהגיד שכשחוקרים מחאות יש איזושהי בעייתיות. אני לא רוצה לקחת את המחאה מהאנשים המוחים. מאוד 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 חשוב לי לתת מקום למי שיוצאות ומוחות בגופן. אני לא רוצה לפרש אותן יתר על המידה ולטעון שהן עושות ככה או הן עושות אחרת, ולכן ניסיתי להבין מאיפה אני ניגשת לבחינה של העניין הזה. גם חשבתי על זה שאנחנו בעצם פורום מאוד פמיניסטי, ושיכול מאוד להיות שיש פה נשים בקהל ששייכות לארגון אחד או יותר מהארגונים שאנחנו נראה פה בהמשך, ויכול להיות שאתן יודעות יותר טוב מה קרה ברגע מסוים. אז הצבע מאפשר לי לדבר על זה באופן יותר רחב, ולפרוס איזושהי תזה כללית מאוד על מהלך שקרה בעצם מהקמת היישוב היהודי בארץ ישראל ועד היום. אז המהלך הכללי ילך מהלבן, הטענה שלי היא שהתחלנו מהלבן בעצם. המחאה בגוף הנשי התחילה ממקום של שמירה על טוהר, של אנחנו טהורות, אנחנו באות כמו הדגל הלבן, מבשרות שלום. אבל המשיכה למקומות של נשים בשחור, מה שאנחנו רואות פה משמאל, מקומות שהצבע השחור מתחיל להיכנס אליהם כאיזשהו אקט של מחאה. בהמשך ראינו גם את הצהוב מתחיל להתווסף, והיום אנחנו כבר ממש מכירות מחאות נשים כאדום. אני רוצה להגיד שבעצם המהלכים האלה זה איזשהו ייצוג מסוים להתגלגלויות של הטרמינולוגיה הפמיניסטית, גם בטקסטים וגם סוגי המחאות השונים, וזה בא לידי ביטוי בצבע כמו בעוד דברים נוספים אחרים. אז באמת הסיפור ההיסטורי של מחאות נשים בישראל מתחיל עוד לפני שהוקמה פה המדינה. בשנת 1919 מוקם פלסטינה ארגון בשם התאחדות נשים עבריות לשיווי זכויות בארץ ישראל. אפשר מבחינתי לקרוא לזה הגל הראשון בישראל שמבקשות שוויון זכויות מצד אחד, ומצד שני הן מבקשות גם לעבוד. ובאמת הבאתי כל מיני דימויים מהתקופה הזאת, שבה נשים מנסות לדרוש לעצמן מקום בחברה היצרנית בארץ ישראל, ממש בהקמה, בשנות ההקמה של המדינה, יחד עם דרישה כמובן להצבעה. הדבר הזה, וזה כנס של התנועה הזאת,
וזה כמובן לא מגיע מישראל, זאת אומרת, לא המצאנו את זה פה, בסדר? הסופרג'יסטיות, לובשות לבן. הצבע הזה הוא איזשהו צבע שמבחינת המהלך שאני מנסה לייצר פה, מבקש להיטמע בתוך קבוצה הגמונית, מנסה למצוא לו דרך פנימה, כן? לא מנסה, זה לא כמו האדום שמנסה לפרוץ ומנסה להתבלט, אלא להפך. יש פה משהו מאוד של ניסיון להיות נעימות וטובות. הלבן ימשיך איתנו, ובעצם אני מראה פה עכשיו תמונות של, אתם מזהות, נכון? ארבע אמהות. ארבע אמהות הוקמה ב-97, כן? רציתי רק להראות איך הצבע הלבן בעצם ממשיך גם הלאה, ימשיך ללוות תנועות שמנסות ללכת בדרכי שלום ונועם, וזה יאפיין אחר כך גם את נשים עושות שלום שהוקמה ב-2014, זאת אומרת, הדבר הזה, זה לא שהצבע הלבן היה נחלת העבר ועכשיו הוא כבר לא רלוונטי, אלא שהוא מייצג איזשהו זרם מסוים, שאני אנסה להראות שיש בעצם צבעים נוספים וזרמים נוספים. רציתי גם להגיד מילה על זה שהלבן הוא כמובן גם מתקשר אצלנו בישראל לכחול והלבן, אבל זה לא בהכרח תמיד מגיע רק מהמקום הזה. זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים דווקא ישר מפרשות את זה בתור כחול ולבן, ובגלל זה הבאתי את התמונה של הסופרג'יסטיות, להראות שהמהלך הזה מגיע בכלל מבחוץ. בסדר? הוא לא מוצא כאן בגלל הכחול והלבן, אלא הוא קודם לו. הדבר האחרון שרציתי להראות לגבי הלבן זה בעצם תנועות ממש ממש חשביות, החל מ-2018 ועד היום, נשים צעירות, שאגב, לא בהכרח מכירות את ההיסטוריה של קודמותיהן, המוחות, משתמשות בלבן בצורה קצת שונה, ובאמת פה אנחנו רואות מחאות, פרפורמנס שנעשה כחלק ממחאות, שקשור בלובן של קלה, הרבה קשור בגט, מסורבות גט. אז זה מוביל אותנו לשחור, בעצם הצבע השחור נכנס בגל השני בישראל. הגל השני, שנות ה-60-70, בעצם יש איזשהו מפנה בכלל בתנועה הפמיניסטית, וכמובן לא רק בישראל, שבמסגרתו הפמיניזם כבר לא מופיין באיזשהו ניסיון לחדור אל תוך המרחב הציבורי הגברי ההגמוני, אלא בעצם הפמיניסטיות מנסות עכשיו להתנגד. זאת אומרת, ההתנגדות הברורה, והמוחצנת, מתבטאת בין היתר בצבעוניות. והשחור שמתחיל להיכנס, אנחנו מכירות את זה בתקופה ההיא, בנשים בשחור שמוקמת. נשים בשחור היא תנועה שקשורה בעצם לזרם שלם, שאני אדבר עוד עליו בהמשך, של נשים שהן פועלות מתוך מקום של רצון בכלל לייצר שלום, אבל עצם זה שנשים הופך להיות קלף מאוד מאוד משמעותי בזה. דיברנו קודם על 40 אמהות, ויש לנו את נשים עושות שלום, וגם נשים בשחור הן חלק מהמערך הזה. על כל אחת יש אסטרטגיה קצת אחרת. הבאתי גם את שוברות קירות, בגלל שהיום הייצוג שאנחנו מכירות בעצם לשחור הוא בשוברות קירות. ורציתי להראות איך בעצם אנחנו רואות שזה אותו שחור של נשים בשחור. ואם אתן איתי, אז גם, כאילו, גם במהות של התנועות האלה אפשר לראות איזשהו קשר. זה רצון דווקא להתנגד, רצון ללכת ישר לתוך ההגמוניה ולהגיד לה, איך הן עושות? יש שם את האצבע האדומה של שוברות קירות. זה לא תנועות מתנחמדות, בכלל. הצהוב. הצבע הצהוב בעצם נכנס אחרי השחור, ואני חושבת שזה מעניין, בגלל שאם אני חושבת על זה, אז הייתי אומרת שצבע צהוב הוא יותר עדין, ואולי הוא ככה יגיע לפני כאיזשהו מעבר בין, בין הלבן לבין השחור. אבל לא, קודם כל יש את הלבן, אחרי זה יש את השחור, ממש ההיפוך המלא שלו, ואחרי זה בעצם מגיעים הצבעים של הבן לבן. והצהוב, אנחנו רואות פה את ארבע אמהות. בצורה מאוד מאוד בולטת שמתחילות להשתמש בו. עכשיו, הצהוב הזה הוא במקור נובע מהשלטים, פשוט השלטים האלה, גם אם אנחנו חושבות על שלטים, על פוסטרים של, של הופעות שתלויים ברחובות, זאת אומרת, הצהוב הוא משמש הרבה בתוך תרבות ויזואלית, תרבות חזותית, משמש כדי לתפוס את העין שלנו. זאת אומרת, יש פה בכלל מהלך שנובע מהרצון הרטורי, לתפוס את העין של מי שמולנו. אני רוצה גם לציין שבעצם נכנסים פה אלמנטים של תקשורת מאוד מאוד פעילה כבר בתקופה הזאת שהן פועלות, כן? שנת 97, אסון המסוקים, התקשורת הרבה יותר פעילה, הדימויים הוויזואליים הם כבר יותר משמעותיים, הן יודעות שפעולה שהן עושות תצולם,
והשתמשו אחרי זה בדימוי גם של הצילום, והן צריכות לתפוס את העין. אז הן כבר משתמשות בצבעוניות בצורה מסוימת, ויודעות שיש לה ערך. הצהוב ממשיך, הוא ממשיך איתנו, לחסום וואץ' ממש סיפחו לעצמן את הצהוב הזה. אז שוב, אני מביאה פה דימויים שהם גם יותר עכשוויים, אבל אני רוצה שגם תמיד נזכור שאנחנו לא ממציאים פה כלום בישראל, בסדר? אנחנו אף פעם לא ממציאים כלום, יש לנו את קודמינו בעולם, ואנחנו לוקחים ומנכסים לעצמנו את הפרקטיקות שלהם, אני לא אומרת את זה אגב בביקורת, וכמובן שהאפודים הצהובים הם, לא, הם, הם משהו שהגיע מבחוץ, וכאן אבל הוא סופח באופנים מסוימים, ובעצם נוצרה תנועת נשים, אימהות, שמשתמשות באפודים הזוהרים ואומרות, אנחנו פה הכוח המגן. זאת אומרת, הצהוב הופך להיות איזשהו סמל כמו מין תמרור הזהרה, צבע הזהרה, צבע שנועד לתפוס תשומת לב, אבל גם להדהד, להחזיר את האור, והוא מקבל איזשהו מקום ששוב מנוחס אל תוך האימהות. זאת אומרת, האימא שמגנה, שיוצאת עם האפוד, נוסעות משמרות כאלה, אין את זה פה בדימוי, שהן תופסות את הידיים אחת של השנייה, הולכות בשרשרת אנושית וממש מגנות בגופן. אז הגוף האימהי פה ממש הופך להיות שלט ההזהרה. בישראל הצהוב הזה מקושר לנו גם למחאה של 2011, המחאה החברתית, הצבע הצהוב שלה היה צבע מאוד מאוד משמעותי, ורציתי להראות איך גם שוב מחאת אימהות נכנסה לתוך הדבר הזה ולקחה את הצבע הזה, ואחרי זה גם כשמחאת רוטשילד נגמרה כבר, הצהוב הזה נשאר איתם, בעצם עם מחאת העגלות שהמשיכה לתת כתנועה של אימהות. ותנועת אחת מתוך אחת בעצם גם משתמשות בצהוב הזה, ורציתי להביא את זה רק בגלל שזה עוד סוג של מקום שבו ההגנה מקבלת את הצבע הצהוב. אחת מתוך אחת זו תנועה שמתעסקת באמת במקום הזה של להגן על זכויות נשים ועל נשים מפגיעה. האדום, הגענו אל האדום, שבאמת הוא איתנו בכל העשור האחרון, אני רוצה לומר. ואני רוצה להתייחס אליו כאיזשהו רגע שקשור גם מעבר למה שאנחנו רואות בו בדרך כלל. ב-2017 בעצם נכנסת לחיינו הדמות של השפחה. בזכות הסדרה סיפורה של שפחה, והדימוי הזה הופך להיות, הבאתי פה דימויים מכל העולם, בכוונה. רציתי להראות אבל שיש לנו בעצם שימוש בו עוד לפני המחאה של היום. אנחנו רואות למעלה משמאל דימוי של אימהות חד-הוריות שמפגינות ומשתמשות בדימוי של סיפורה של שפחה. זאת אומרת, שוב, know your history, זה משהו שכבר השתמשנו בו, זה בסדר גמור להשתמש בו שוב, חשוב בעיניי לזכור שהיו לזה שימושים קודמים. רציתי להעלות את זה שבעולם השימוש הכי נפוץ בדימוי הזה של סיפורה של שפחה הוא בהקשר של הפלות, של איסור הפלות. מדינות שמתמודדות עם העברה של חוקים שאוסרים על הפלות, או שמנסות להתמודד עם אמנת איסטנבול, משתמשות הרבה בדימוי הזה של סיפורה של שפחה, ובארץ יש איזושהי חריגה מהדבר הזה. הדימוי הזה משמש לדברים אחרים. ראינו אותו עכשיו במחאות כנגד הרפורמה המשפטית. נזהרתי פה לא להגיד הפיכה. לא יודעת, נזהרתי, אני לא יודעת מול מי אני מדברת, אבל אוקיי, אתן בסדר. אז אנחנו מכירות את זה משם, זאת אומרת, בארץ זה השימוש. לרוב בעולם השימוש הוא כדי לדבר על בעיה נשית. כלומר, יש פה איזושהי אנומליה. בישראל, כל הדימויים האלה שהראיתי, בכלל משמשים לדבר על סכסוכים ישראלי ופלסטיני, לדבר על שלום, לדבר על הפיכות משטריות כאלה או אחרות. זאת אומרת, בכלל נושאים שלא קשורים לבעיה הנשית בהכרח. יש גם את 2018 שבאמת מחאת הנשים, מיטו היה ברחבי העולם והגיע גם לארץ, והצבע הוא היה אדום, זה נכון. אבל רציתי להראות עוד דוגמאות. דוגמה נוספת, בעצם הגענו לגל השלישי, ואנחנו מדברות על כניסה של דמויות נוספות בכלל לנושא הזה של מחאה. רגע, אולי אם אנחנו אומרות גל שלישי, אז צריך להראות את ויגי כנפו. אתם זוכרות אותה?
פתאום זה מרגיש נורא רחוק, נורא נורא מזמן, אבל, אבל זה דימוי כל כך חזק של אישה שיוצאת לדרך 2003, יוצאת לדרך עם דגל, ותראו את הבגד הלבן שלה, ואת הדגל, ואת הכובע הלבן. זאת אומרת, אם אמרתי קודם שהלבן קשור ברצון להיכנס אל תוך ההגמוניה, אז הנה אנחנו רואות שיש עדיין ציבורים שצריכים בכלל את האישור הזה מלכתחילה. ציבורים שלמים של נשים, אימהות, ישראליות, שצריכות בכלל את האישור הזה, וצריכות בכלל להיות מספיק נחמדות ולהחזיק דגל כדי שהם בכלל יקשיבו להן. זאת אומרת, אז מצד אחד יש לנו את הנשים שכבר עברו לשחור ולצהוב ולאדום, אבל יש את אלה שעדיין זקוקות ללבן כדי שבכלל ישמע קולן, הן בעצם נמצאות עדיין איפה שהיישוב היהודי בארץ ישראל היה בהתחלה, בהתחלה שהראיתי. ורציתי להראות בעצם גם את הצעדה למען החיים של נשים ערביות, אימהות ערביות, שהיה כחלק ממחאות של, של המגזר הערבי בכלל כנגד בעיית השיטור שם. זעקת הגיל הרך, שגם פה המון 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 לבן, והמחאה של האימהות האתיופיות, שגם פה הן משתמשות באדום, בעצם המחאה הזאת קורית בעקבות המקרה של סלמון טאקה, רצח של סלמון טאקה, אפשר להגיד פה רצח. אני בודקת את הקהל, אבל כן, אז בעקבות המקרה הזה הן בעצם יוצאות לרחוב, וכשהן יוצאות לרחוב, אז הן מצד אחד משתמשות באדום, שחשבו, אנחנו מדברות על תקופה שבה כל הנשים שמוחות כנגד, זאת אומרת, ב-2018, מיטו, יש את כל הסיפור הזה של באמת פשוט זכויות נשים, ופשוט נגד אלימות כלפי נשים, והן יוצאות באדום. נשים האלה משתמשות עדיין גם בכחול והלבן. תסתכלו איך הן עדיין נושאות את הדגל. הן צריכות כל הזמן להסביר שהן חלק. זה לא מובן מאליו שהן בכלל חלק מהסיפור הזה של הישראליות. אז רציתי להראות את זה גם על ויקי כנפו, מזרחיות, כן? אמא חד-הורית מזרחית, וגם להראות את זה על האתיופיות, שהן עדיין זקוקות לדימויים האלה. אם אנחנו מדברות על הגל השלישי, אז כמובן שצעדת השרמוטות היא חלק מהדבר הזה. אמרתי שאני הולכת ללכת בין הלבן לבין האדום, נכון? שבדרך הולך להיות צהוב ושחור, ופתאום הבאתי ורוד. אני רוצה להגיד שהוורוד בעיניי, ואני מוכנה גם להמשיך לדבר על זה בהפסקה, אבל זאת הטענה שלי, הוא לא באמת נכנס כאחד מהצבעים של המחאה הנשית. הוא נמצא, אנחנו נוכל לראות אותו בתוך מחאות של מחאת השרמוטות, אנחנו רואות אותו שם, כבר שנים הן רצות, זה פרויקט שהתחיל בשנות ה-90, מחאת השרמוטות, כן? עוד בחול, כן? אמרנו, הכל מגיע מחול. ואנחנו רואות אותו גם היום קורה, והוא כבר התבסס לגמרי בארץ, הן ממשיכות עם הוורוד, אבל אנחנו לא רואות את זה יוצא מגדרות המחאה הספציפית הזאת. זאת אומרת, אנחנו לא רואות... הפינק פרונט זו לא תנועה נשית. רגע, אז אני ממסגרת שוב, אנחנו מדברות על מחאות נשיות שיכולות לעסוק בהרבה דברים אחרים, אבל הפינק פרונט היא בהגדרה גם של גברים, גברים מובילים אותה, הם לגמרי לובשים ורוד, זה נכון, אבל זה לא מחאת נשים. אבל אני שמחה על התגובות, אתם מוזמנים. שאלות מבחינתי צריכות להיות... הדבר שהיה לי חשוב להגיד רגע על המקום שאנחנו נמצאות בו היום, זה שיש כל מיני סוגים של צבעים נוספים שנכנסים, ואני רוצה רק למסגר את למה אני בחרתי להגיד לבן עד אדום. יש לנו את הצהוב ואת השחור ואת הוורוד, רציתי להגיד גם שהיו לנו גם סגולים. בעצם התנועה הפמיניסטית היא ממוסגרת תחת הכותרת של הצבע הסגול, אבל אנחנו לא רואות את הצבע הזה במחאות. בהפגנות, באופן שבו הגוף הנשי הוא בסגול. שוב, אפשר להגיד שעומדים ביחד, אבל זאת תנועה שהיא לא נשית, בדיוק, בסדר. אז הנה, כיסינו גם את עומדים ביחד. אז אנחנו לא רואות נשים, תנועת נשים, למרות שזה הצבע של הפמיניזם. אז הבאתי פה דוגמה, למשל, לנעמת, שכן שמו איזשהו שלט, אבל זה עדיין לא הופך את זה לצבע מובהק של הפגנה נשית. והבאתי פה גם דוגמה לאיך רוח נשית, בעצם מנסות להשתמש בירוק, כי הן עשו איזשהו קמפיין שעוסק באלימות כלכלית. האלימות כלכלית, אז אמרו, אוקיי, זה כסף, אז נעשה את זה בירוק, אבל זה לא תופס בתור צבעים של מחאה. זאת אומרת, בסופו של דבר, צבעים של מחאה נעים בין צבעים של קונצנזוס, שזה הלבן, לבין צבעים של אזהרה,
שזה הצהוב, צבעים של מחאה, שזה השחור, וצבעים של דם, שזה האדום. ואני חושבת שאנחנו כרגע בתקופה מאוד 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 חזקה של, של האדום, ואני חושבת שזה דווקא איזשהו רגע משמעותי. כי אנחנו מסוגלות לדבר על האדום הזה, אנחנו מסוגלות ללבוש את האדום הזה, to reclaim את האדום הזה באופן ציבורי לגמרי, ואני חושבת שאחרי הדימום הזה יש גם אולי איזשהו סיכוי לריפוי. אז רציתי לסיים בציטוט. אני אצטרך קצת תאורה בשביל זה, אני מתנצלת. אני רק אגיד שהשתמשתי לצורך המחקר בטקסטים של חנה הרצוג ושל חנה ספרן הנהדרות. לא ציינתי את זה קודם כי זה לא צוטט, אבל חשוב לי גם לתת להן את המקום שבאמת חקרו את האקטיביזם הנשי פה בישראל לאורך שנים. ואני רוצה לצטט טקסט של מירב אמיר שכותבת על האקטיביסטית. והיא אומרת, הרגע שבו הפעולה הפוליטית מקבלת גוף ממשי, אנושי, היא הפרסונליזציה של הפעולה הפוליטית, וההתגלמות הזאת שלה גם גורמת למרחב מסביבה להפוך לרגע לפוליטי. היא מדברת על המושג של האקטיביסטי כאקט פוליטי נקודתי והראי של מי שמציבה את גופה כהפרעה פומבית לתנועה המוסדרת במרחב, באופן שמייצר ערעור על אופני הפעולה של השלטון. הגוף המדובר הוא גוף חי, פגיע ובלתי ממושמע, אך הוא גם חלק מגוף רחב ומרושת של התארגנות. הגוף הוא מושג חשוב בהבנת פעולתה של האקטיביסטית, גם אם היא פועלת במישורים משפטיים וחוקתיים. תודה רבה. אני אשלים בינתיים כי לא הצגתי בעצם את הרקע של דורי, אז אני אשלים עכשיו. דורי בן אלון היא בוגרת התוכנית הבינתחומית באמנויות לתואר שני ותוכנית המצטיינים במדעי הרוח ואמנויות לתואר ראשון. היא עוסקת במופעים שונים של התנגדות אמנותית ובהם מניפסטים, אדריכלות ופרפורמנס, עוזרת מחקר בפקולטה לאמנויות במדרשת בית בל בתחום של צילום מחאות ואחראית מחקר בקבוצה תנועה ציבורית. על העיכוב בהצגה, אבל מוטב מאוחר מלעולם לא. אני רוצה להזמין את דוקטור נועם טופלברג, מרצה בחוג לאמנות יהודית, ראש המסלול לתעודת הוראה באמנות יהודית וממונה התנסות מעשית בבית הספר להכשרת מורים בפקולטה לחינוך באוניברסיטת בר אילן. דוקטור טופלברג הוא בוגר תוכנית מנדל למנהיגות אקדמית ומדריך ארצי בפיקוח על אמנויות העיצוב במשרד החינוך הישראלי. בעבודת הדוקטורט שלו הוא חקר אופני ביטוי ייחודיים של אמניות ישראליות בנושא קורבן המלחמה, ומחקרו העכשווי מתמקד באופן שבו שפה חזותית משמשת יוצרים מחד וצופים מאידך לשם קידוד ופענוח של מסרים ורעיונות, וכן בהשפעת הטכנולוגיה על התרבות החינוכית. דוקטור טופלברג, בבקשה. אני מתאר לעצמי, וזה גם כתב, אוקיי, אני רגע שזה לא מתאר, זה עובד הדבר הזה? לא, זה לא ממש. טוב, אני מדבר היום על מינה זיסלמן, שהיא מהוותיקות באומניות ישראל, ציירת, צלת, מבקרת אומנות, פעלה ברצף החל משנות ה-40 של המאה ה-20 עד לעשור הראשון של המאה ה-21, אבל לא זכתה באמת לחיבוק של הרשמי של המצד, אולי בגלל זה שהיא עזבה את הארץ ממש עם הפריצה הראשונית שלה לתודעה, אבל ככל הנראה אפשר ליחס את זה גם קצת לאופי הקראת מתנשא של ההסתידה שלה מכל התייפיפות ויציאה פומבית נגד מגמות רווחות בשדה האומנות בישראל, וגם עוד שהיא ראתה בהם דוגמטיות ודחייה, אנחנו נראה את זה אחר כך. ההתייחסות החצויה שלה לנושא הנשיות של עצמה, זה נושא מרכזי, לא פתור, שבא לידי ביטוי במובלע, אבל באופן רב עוצמה ומורכב ביצירות שלה, כמו גם בחיי הפרטים. בדומה ליוצרות רבות בישראל של אמצע המאה ה-20, היא סירבה לעסוק במושגי מגדר באופן מוצר, אתם שומעים אותי דרך אגב? ואתם רואים גם? איך עושים את זה?
תורת מצגת 2? אוקיי, אני חושב שאני גם אראה מה כתב. אז כמו שאמרתי, היא סרבה לעסוק בנושא מגדר באופן מוצר, היא ראתה ביצירה האמנותית פעילות שמנותקת לחלוטין משיקולים כגון אלו. חשוב להזכיר שהגישה הזאת, שתוכה כל התייחסות מגדרית, רווחה בחברה הישראלית שמתחילת ימיה תרחה לטפח איזשהו אתוס שוויון מדומיין, אבל בשדה השיח של האומנות המודרנית הישראלית התקבע דעתו של האומן והמורה המיתולוגי רפי לוי, שאומנות טובה היא לא עניין לדיון מגדרי בכלל. המחשה טובה לכך ניתן לראות במשפט המדהים שפותח את המאמר Women's Art in Israel, את הקטלוג Women's Art in Israel, שכתבה שרה ברייטברג סמל ב-1979. המאמר הזה יעסוק בנושא שאינו קיים, אומנות נשים בישראל. ישנה אומנות בישראל, ישנה אומניות נשים, אבל הצירוף של השניים משולל כל משמעות מעשית, אני מניח שכולכם מכירות את המשפט הזה, אבל בעוד שהרעיונות האלה נשמעים מאוד ליברליים וחסרי פניות, הם בעצם מכסים לדעת רבים על הדרה מכוונת של נשים על רקע מגדרי, ממרכז הבמה האומנותית לפחות עד לשנות ה-70 של המאה ה-20. זיסלמן נולדה בנווה צדק, בתל אביב, בשבעה בנובמבר 1916, היא חיה עם הוריה ושני אחיה בבית קטן, רואים אותו פה בתמונה, בשתי קומות ברחוב 22, כשבקומת הקרקע ניהל אביה חנות מכולת. במהלך לימודיה בגימנסיה הרצליה בתל אביב, היא למדה ציור אצל ישראל פלדי, למדה אצל ישראל פלדי, ואחר כך תקופות קצרות אצל גליקסברג, יצחק פרנקל, משה קסטל, החבר שלה הכי טוב לספסל הלימודים היה יצחק דנציגר, השפיע עליה מאוד, על התפיסה האומנותית שלה ועל המשיכה שלה לתחומי יצירה שהיא החשיבה אותם כגברים, כמו פיסול, אדריכלות, בעיקר אומנות סביבתית. פירותה היא חלמה ללמוד אדריכלות בלגיה, ולכן התנגדות המשפחה היא נשארה בארץ ועבדה בציור מודלים במשרד אדריכלות. אומניות רבות נתפסו בתקופה הזאת על ידי החברה סביבן כמורדות בסדר החברתי המקובל, מעדיפות את היצירה על פני תפקיד מסורתי של ראיות ואימהות. שיחות עם שני בניה של זיסלמן, אולי התייחסות הדו-משמעית שלה על נשיותה, ומשיכתה גם אל תדמית גבריות פועלת כמו שהיא נתפסה בעיני עצמה. בן הצעיר של האומן והחוקר בילו בליך, מדגיש כי התנהלותה היומיומית בבית הייתה מאופיינת בחוסר יציבות, שאותה הוא קושר באופן ישיר לבחירות שלה כיוצרת ואומנית. אומר ככה, העדיפות הראשונה בחייה הייתה לצייר. כל דבר אחר, מגידול ילדים ועד לבשל ועד לא יודע מה, להיות בקשר עם אנשים, אמא שלי אף פעם אי אפשר היה לדעת. גם בעניינים האישיים שלי, כמו מה נעשה מחר, בדרך כלל מה שחשבנו שאתמול שנעשה, למחרת לא עשינו. מהר מאוד הבנתי שאין אפשרות לייצר סביב המנגנון שמתחיל מנקודה מסוימת ונגמר בנקודה מסוימת. הוא גם ממשיך ומדגיש את השניות והמורכבות ביחס שלה לנשיות שלה. המוטיב הזה בעצם חוזר כל הזמן, המוטיב הגברי נשי. היא הייתה ילדת זקונים שפעלה בחברה של גברים, האחים שלה היו אנשי עסקים. אבא שלה האמין לה, האמין בה, אבל לא ידע איך לתקשר איתה. ואחרי זה היא באה לעולם של הציור, שגם היה עולם של גברים, והיא סיגלה איזה סוג של דיכוי של הנשיות. מצד שני, הייתה מאוד נשית וסקסית, מאוד אירוטית ומפתה גם בציורים. מראה לי את הציור, אומר לי, אתה רואה, זה ציור של התגרות. מה שהפליא אותי זה שזה בא לידי ביטוי גם ביחסים בינינו. לדים שלה, היה בה משהו חמקמק, אי אפשר היה להגיע איתה לשום דבר, היא מאוד נהנתה מזה. שאי אפשר לסכם משהו, היה לה צורך להתגרות, ליצור איזשהו פיתוי ולהיעלם. כי אומנית שפעלה בתוך ממסד שנשלט על ידי גברים, היא התרחקה מכל מה שנתפס בעיניה ובעיני הממסד כנשי, ולא עסקה בחומרים ובתכנים שנתפסו בעיניה כשונים מאלה של אומנים גברים. בן הבכור שלה, חוקר האומנות בילו בליך, ברוך בליך, סליחה, בן ברוך, אומר ככה, היא לא רצתה להיות ציירת, נראה לה באיזשהו מקום נשי מדי. הייתה לה תשוקה לגבריות שחורגת מעבר לציור, ולכן היא אף פעם לא הגדירה את עצמה כציירת, היא הייתה אומנית. בעיניה היה גברי לעשות פסלים, לעשות סביבה, לעבוד עם ארכיטקטים גברים, חלק גדול מהגרדרובה של הגברי, אפילו בקיבוץ היא הלכה עם מכנסיים, בזמן שכל הנשים הלכו עם סמלות. בדיוקן הזה שצייר דוד הנדלר, מתוארת כשהיא בת 17, מבטה מאוהר, מחוצף, סיגריה, שיער קצר, שהקריות מסוימת ניכרת בסידור שלו, וקוויות אלכסונית, שבורה, צזיתית, כל אלה אין קודים חזותיים שמעידים על ההתרשמות של הצייר מהאופי הנערי, התמרד שלה.
בשנת 1941 היא הציגה לראשונה בתערוכה הכללית השנתית של אמני ארץ ישראל בבית הבימה בתל אביב. ב-1946 היא צורפה לקבוצת המרכז לתרבות מתקדמת, מה שהיה אחר כך מועדון צוותא, שהוקמה על ידי תנועת השומר הצעיר. קבוצה כללה לבריאות, יוצרים רבים, ביניהם שלונסקי, לאה גולדברג, מרסל ינקו ואויגן קול, בין מוזיאון תל אביב, והיא חרתה על דגלה חופש מחשבה ושחרור ממוסכמות. היא כתבה על צירופה לקבוצה, לשמחתי צורפתי לקבוצה הזו למרות צעירותי, התנועה הזאת לא כפתה על אומנים דרך מיוחדת, היה חופש לכל אחד להתבטא בדרך שלו, זה חשוב הציטוט הזה, כי זה חוזר אצלה כל הזמן. זו הייתה הפעם האחרונה שהשתייכה לאיזושהי קבוצת אומנים מאורגנת, לאורך כל הקריירה, גם כיוצרת וגם כעיתונאית, רק כל ניסיון ליצירת דוגמות משותפת. התנועת אופקים חדשים למשל, שאותה היא מאוד לא אהבה והגדירה כהמשך ישיר של המרכז לאומנות מתקדמת, היא כתבה, אי הצלחתה, הייתה כפיית זרם מסוים המופשט. דווקא הכפייה הזאת הייתה באוכריהם, אולי באוכרי האומנות בישראל. ב-1947 החליטה לנסוע ללמוד בארצות הברית בבית ספר לאומנות של לוזאן פאר. בכתבים שלה היא טוענת שהיא בחרה בארצות הברית ולא בפריז, היה מקובל אז לנסוע אליה, כיוון שהאומנות האמריקאית הייתה חופשית וחדשנית יותר. האמת היא שהבחירה שלה נעשתה בעקבות החלטה של בעלה, דווקא בעלה הטרי אהרון בליך, שנסע לארצות הברית למצוא את הדוד שלו שהיגר מאוקראינה וללמוד שם משפטים. היא שלחה את היצירות האלה לצורך קבלה ללימודים. היצירות האלה ממחישות את המקורות הצורניים והסגנונים של יצירתה המוקדמת. השפעה של פלדי, המורה הראשון והמשמעותי של הציור, ניכרת במבניות וחלוקת הייצוגים למעין צורות גיאומטריות, והשפעתם של קסטר ופרנקל באופני הביטוי הראשוניים כמעט ילדיים, בקוויות ובשימוש בקונטורים שחורים על גבי רקע צבעוני, שכמעט ואינו מקיים זיקה למציאות הנראית. גם קסטר וגם פרנקל ראו בפן הרציונלי של המודרניזם סכנת ניוון תרבותית. הם העריצו את גלגרקו ורמברנט, בעיקר בשל תיאורי האור כביטוי לקדושה ורוחניות, ובשל תיאור התנועה ותפיסת הרגע החולה. השניות הזאת שבין מבניות גברית, רנסנסית, מצד אחד, ואיזושהי התפרצות רגשית, אקספרסיבית, ברוקית, מצד שני, מלווה את יצירתה לכל אורכה, וקיבלה גם התייחסות בכותרת של תערוכה, מאוחרת הרבה יותר ב-2006, הציגה בגלריה שלו, שהיא קראה לה אוהבת את לאונרדו, ואל גרקו מקנה. שני הכוחות האלה, הפוליני גברי והדיוניסי נשי, שמאפיינים את זהותה היצירתית, באו לידי ביטוי בבחירתה לנסוע, כמו שאמרתי, ללמוד בניו יורק אצל אמדאוס אנפאנט, מייסדי התנועה הפוריסטית ששאפה לחזור לצורות פשוטות, לצורות כלליות, התאפיינה בשפה שמנוגדת למה שנקרא אז בתל אביב של שנות ה-40, האקספרסיוניזם הצרפתי. בארצות הברית נולדו שני בניה, בן ברוך הבכור ובילו, שאותם שם נקטעה באופן טרגי בשנת 1954, עם פטירתו המפתיעה של בעלה ממחלת לב. טיסלמן שבה לישראל, ישבה בקיבוץ עינת. בתקופה הזאת הצטמצמה פלטת הצבעים שלה שהפכו לנשאי משמעויות חדשות והתחזקו הארגון הקומפוזיציוני, הפשטות והמבניות הצבעית. מבחינת תוכנית ניכרות בעבודות הגדולות שיצרה בקיבוץ שתי מגמות עיקריות. עיסוק באובדן שחוותה והתמודדות שהגיעה בעקבותיו, וחיפוש אחר תודעת זהות מקומית ישראלית, כתבה על זה ב-1992, בכל השנים שעבדתי בארצות הברית, אני מביא הרבה מהטקסטים שלה, כי היא פשוט גם כתבה המון, גם כתבית. בכל השנים שהבאתי בארצות הברית, נוכחתי יותר ויותר שאני ים תיכונית, לא נטמעתי. חזרתי מארץ שאומניה חיפשו את עצמם כאמריקאים, והגעתי לארץ שאומניה רוצים להיות בינלאומי. ביצירה הזאת, הציירת ובניה מ-1956, נראות שלוש דמויות מופשטות, בצבעי ירוק חולני. צוות לפני מצבה שחורה, הדמות הגדולה ככל הנראה האומנית, אוחזת בידה תינוק, נזכור צרי, איקונוגרפי, של קורבן, לצידה ניצבת דמות נוספת ככל הנראה בנה הבכור, בידה השמאלית היא אוחזת כינור, היא נגנה כינור כילדה, ואז היא בחרה את הציור, במקום הכינור. אוחזת כינור חום הדמדם, שהוא ייצור מפורט והריאליסטי ביותר בציור. האופן שבו מוצג פה הכינור מזכיר במידה רבה את המנגן העיוור של פיקאסו, כאיזשהו מקור לנחמה וחום במציאות מסויטת של בידוד ושכול. הבן שלה, הבן ברוך, הבן הבכור, אומר, הכינור היה הנחמה שלה, הוא יכול להיות שהוא מחליף כאן את האבא. בעבודה הזאת ניכרת כאן עבודה, גישה סוגסטיבית לצבעוניות, צמצום של הפלטה,
נראה שזהו ניסיון אחרי קידוד של שפה צבעונית שהגיע לכדי גיבוש מעט מאוחר יותר, כשהצבעים אדום ושחור, אפרופו ההרצאה של נורי, יהפכו לצבעים עיקריים. למשל, ביצירה הזאת, משפחה חצרה אותה השנה, קומפוזיציה מזכירה מאוד את התיאור של היצירה הקודמת, אבל למרות הכותרת מופיעה בה כל המשפחה, על רקע מופשט אדום, קו בשחור וקווים אופקיים שחורים, מופיעה שוב אותה מצבה, ארבע דמויות שחורות, האם והאב מאחור, שני הבנים לפניהם, שוב, הדמויות מתוארות בקונטורים שחורים ללא פרטים, פנים לבנות, חוציות לאורכן, קווי המתאר של דמות האב מתשתשים וכמו נטמעים במצבה, האם אוחזת בידה השמאלית, הלבנה כשלג את פניה, ובידה הימנית היא מחבקת, ספק מגינה, ספק מחבקת את בן הבכור. היד הלבנה מחליפה כאן את הכינור כאלמנט קומפוזיציוני, והצבע האדום של הכינור הופך לצבע של הרקע, שלא מרמז על זמן או חלל או נחמה, אלא כאיזשהו מצב תודעתי של אובדן ומה. החיים של זיסלמן בקיבוץ עינת היו תקופה של שיקום והחלמה. בתחילה עבדה במטבח בכינוף תפוחי אדמה, אחר כך במחוצה, סוף מורה לאנגלית. מקביל היא המשיכה כל הזמן לצייר ולאבד, אפשר אגב למצוא ביוטיוב סרטונים שלה מהתקופה הזאת מהקיבוץ. המשיכה לצייר ולאבד את חוויית האובדן האישי שלה על גבי לוחות מזונית גדולים שבנה עבורה זאב לוי, דמות מאוד משמעותית בחיים שלה, נגר של הקיבוץ. בתקופת טרום אסכולת המדרשה והגישה של בלות החומר, הפורמט של העבודות שהיה מהן ארגז סגור בשלושת זדיו כמו ארון מתים ושימוש בחומר כמו מזונית ובכלל השפה החזותית שלה, היו יוצאי דופן וקשורים להשפעות שהביאה איתה מארצות הברית, וגם על החיפוש הבלתי פוסק שלה אחרי אותנטיות אישית ב-56 היא מציגה את היצירות האלו בתערוכת יחיד במוזיאון תל אביב, שברוח השניות שמאפיינת גם אותה כאישיות וגם את היצירה שלה, הגדירה אותם כניסיון להגיע לביטוי מקסימלי במינימום אמצעי. וב-58 היא חשה בשלה שוב להתמודד עם עולם האומנות בתל אביב, והיא סוחרת, היא משאירה את שני הבנים בקיבוץ, סוחרת דירה ברוב מנדלה וסטודיו, ז'בוטינסקי 10, אגב, 2 מטר מאמא שלי, שם היא צעירה ולימדה. באותה שנה היא משתתפת גם את ארוחת 10 שנות ציור ישראלי, שיצר אויגן קול במוזיאון תל אביב. היא בחרה את היצירה הזאת להציג, הירח ואנחנו, שהיא מייצגת את סיום התקופה הזאת, תקופת העבר של קנת. היא הגדירה את היצירה הזאת בסרטון וידאו שהבנים שלה צילמו ב-2009, נפטרה ב-2010, ממש כתבתי עליה בדוקטורט, ממש תוך כדי שהתחלתי לכתוב היא נפטרה, ואז ב-2009 הם ראינו אותה ועשו כל מיני סרטונים עליה, מגדירה שם את העבודה הזאת כחיפוש רוחני אחר פשר משמעות הקיום הארצי. שוב, 3 דמויות, האם ושני הבנים, זה כל הזמן חוזר אצל הדמויות האלה. בדומה לציורים, הן מתוארות כמעין מצבות חסרות זהות, מוקפות בקונטור שחור, מוקפות בשטח פתוח בלילה, הפעם הן נפרדות, אחת מהשנייה לא ביחד, אולי ביטוי לפרידה שהיא כפתה עליהם, שירה אותם בקיבוץ. ירח גדול ממדים שולט בשליש העליון של הקומפוזיציה. האור שלו מוטל על גבי כתם מופשט שחור, והחיבור בין הירח, הקרן אור, והכתם השחור יוצר עוד פעם מצבה גדולת ממדים. החל משנות ה-50 ועד ל-1970 היא כותבת ביקורות אומנות בעיתונים דבר, הפועל הצעיר ועל המשמע. אותו חיפוש ביצירה שלה אחרי שפה שתשקף את מערכת הסתירות ותאגד בין קצוות שאופיינים לחברה הישראלית והתיכונית, הופיע גם בכתבים שלה. הטענה המרכזית שהיא מקדמת כמבקרת אומנות, שמתוך מה שהיא מפרשת כבורות ונאיביות, הדור של האומנים המייסדים בישראל לא השכיל לפתח שפה מקומית. הדור השני, מי שלימד אותה, מייחסת ממש כוונות זדון, אתם תראו את זה עוד מעט, היא אומרת שהם הסתירו בכוונה מגמות באומנות הבינלאומית מתוך מניעים אידיאולוגיים ופוליטיקה פנימית, כדי לפאר את עצמם, זה עוד מעט אני אראה לכם טקסט שהיא כתבה ממש, הסתרה שפגעה לדעתה בדורות של אומנים, תארים וגרמה לביטוי חקייני, לא מקומי ולא אותנטי של האומנים. כשהיא מבקרת תערוכות, היא כל הזמן קוראת שוב ושוב לדואליות אנדרוגינית כזאת בין אקספרסיביות, אותה אקספרסיביות שדיברתי עליה לבין מבניות שחלטנית. למשל, את הערוכה של יעקב וקסלר בביתן אל ארנה רובינשטיין, היא כותבת, בשנים הקודמות הייתה התכונה האקספרסיבית השולטת בדב של וקסלר, אבל המחשבה ההגיונית, בעלת הדמיון הקונסטרוקטיביסטי, גמלה בליבו, והתחילה לתת את אותותיה בעבודותיו בשנים האחרונות. הגישה הקונסטרוקטיביסטית התחילה לשלוט הפעם,
דרך זו דורשת ידע רב, דמיון פורה וסקרנות של חוקר. תכונות האלה התמזגו כאן יחד. הממד הזה שהביא לפנינו וקסלר, הוא אחד היסודות החשובים שהאומנות בארץ צריכה לשים ליבה אליו. בעיתון הפועל הצעיר היא כותבת על יהודית צח בגלריה בניהוד ה-220. שנים האחרונות אנחנו יודעים לגישה הגיאומטרית, אין בפיסול ואין בציור. הסיבה לחיפושים האלה נעוצה עתה, בכך שאחרי שנים של ציור מופשט, היה לה ממש בעיה עם המופשט לירי. מופשט לירי או מופשט אקספרסיוניסטי, אחרי כיבוש הכתם היפה של הציור החופשי שיש ביסודות אקספרסיוניסטים חביבים, אחרי שהגיעו לסובה, לסין, מחפש האומן דרכים חדשות. החל מ-1964, היא מלמדת גם בבית וגם במכון אבני, וב-1972 היא קיבלה בירושה את אותו בית שראיתם בהתחלה בנווה צדק, עובדת בו, מציגה בו ומלמדת בו. שם היא חיה עד מותה. ביצירות מהתקופה הזאת ניכרים סימני חקירה צורנית, שיטתית וספלטנית, סביב מבניות ועוצמה ארכיטקטונית, מאפיינים שיהפכו במהלך שנות ה-70 למרכזיים בשפה החזותית. יותר ויותר היא נמשכת לאומנים בעלי זיקה מקומית מובהקת כמו אוטו מרקין, שבו היא ראתה מודל לאומן בעל עוצמה צורנית וחומרית, או דנציגר, שאותו החשיבה כאומן טוטלי, שמממש חיבורים בין יסודות שהיא גם שאפה אליהם. בשיעורים שהיא נתנה לסטודנטים הצעירים אצלה בסטודיו, היא הרבתה לדבר על האומנים האלה ולהטיף בלעת נגד המופשט הלירי. אחת מהתלמידות שלה מספרת, היא לא אהבה את הגישה של סטימצקי. היא ניסתה להוציא מאיתנו את הגישה הזאת, והיא גם הצליחה. היא דיברה הרבה על כך שצריך דברים עם כוח. אם זה ברזל, שיהיה ברזל כבד. ובהקשר הזה היא ראתה לנו את העבודות של תומרקי. היה משהו מאוד מבני במה שהעבירה לנו, צבע מאוד דווה, שטחים גדולים של שחור, שרות, זה לא היה מופשט גיאומטרי, אלא מין אקספרסיוניזם מבני, זה אותה דואליות שלה. זה מה שרציתי להראות קודם, בהערות למכתב אישי שהיא כתבה, אני אחרי שהיא נפטרה, אני קיבלתי אישה, אני כבר עושה, לסטודיו שלה, ומצאנו שם כל מיני מכתבים, כתבה אל תומרקין מכתב, היא כתבה לו כך. דווקא הגישה הארכיטקטונית הפילוסופית היא שמדריכה למשהו מסכם. פשוט, שימו לב, היא כתבה על לירי ומחקה, ששלט בכוח, עם הדגשה על המילה כוח, הוא שהצעיד את האומנות בארץ לאחור עשרות שנים. האומנים האלה היו מורים ולעולם לא הזכירו את דושן. אולי הם לא הכירו את עבודתו והפילוסופיה שלו, בכוונה הסתירו אותו מעיני תלמידים שלהם כדי לחזק את מעמדם עצמו. במהלך שנות ה-70 התגבשו התובנות האלה לכדי מהפך קיצוני ביצירה שלה. התמצית של המהפך הוא מעבר ממרחבי זיכרון והוויה פרטיים שלה, ביתיים אולי אפשר לומר יותר נשיים, לעיסוק במרחבי זיכרון קולקטיביים כמו זיכרון השואה והנצחת הנופלים במלחמה. ללא ספק, הביטוי המשמעותי ביותר במהפך הזה היה ההחלטה שלה לזנוח את הציור, להכיר לטובת עבודות תלת ממדים, שהלכו וגדלו, קנה מידה הולך וגדל, שהן יותר ויותר מבניות ופחות אקספרסיביות. בשלב הראשון, מעין ניסוי כלים, היא יוצרת את התיבות הדושניות האלה, לא במקרה, היא חקרה בהן ממדים, צורות וצבעים, המעטפת החיצונית, הם הוצגו אגב בשנות ה-70 בבית האומנים בירושלים, בגלריות רמתי ובר כוכבא בתל אביב. מעטפת מאוד נקייה, סטרילית, גברית אפשר לומר, גיאומטרית, צבע אחיד, כתב היד המאוד אקספרסיבי שלה כמעט לא מופיע פה. סקור לא מקרי לאיתן דונה של דושן. מזמינות את הצופה להציץ מבעד לפתח שנראה כהפשטה של עין או איבר מין נשי. שם מתגלה מרחב פנימי, נשי יותר, צבעוני, מופשט יותר, גם בו יחסית יש יותר גיאומטריה ממה שהיה רגיל בעצם. שלב השני, נשוב הדמויות האלה, והעיקרי של המהפך קשור לדנציגר ולהחלטה שלה לצאת מחלל הגלריה ולעסוק בתכנון אנדרטאות בחללי מלחמות ישראל. הפעולה הזאת היא ראתה ביטוי קבוע ונוכח של היה בנוף המקומי, סוף טוטלי, גברי, חברתי, מצפני, הבן שלה שוב אומר, בשנות ה-70 היא חשה לגיטימציה לעסוק במה שנראה לאומנות גברית. חלה אצלה במידה מסוימת מהפך שהיא גילתה את האפשרות לחרוק מעבר לציור ולעסוק בחומר ובאובייקט. הציור לעומת זאת מתפס אצלה כעיסוק שעבד עליו הקל, אחי כותבת, התחלתי להריך את החרדת מהקיר, התחלתי להתנגד למושג תמונה, היא לא הולמת את השקפת העולם של המאה ה-20, היא כתבה ב-1906. זה הדף האחרון. העבודה על אתרי הנצחה הייתה כרוכה במכרזים שכולם מורכבים עם אדריכלים, בעלי מלאכה שונים, למרות שהיא זכתה בפרס ראשון בשלושה מכרזים. סיירת אגוז, אתר לסיירת אגוז ברמת הגולן ב-71, בסך הרבנים באשדוד ב-76,
באתר חיל ההנדסה בקיבוץ חולדה ב-77, אף אחד מהאתרים לא הוקם, זה היה מאוד מתסכל עבורה, שניים בגלל קשיים כלכליים של הגוף שמאמן את זה, והשלישי ברמת הגולן פשוט פרצה מלחמת יום הכיפורים, ולאחר המלחמה דנציגר שכנע אותה לוותר על הפרויקט ולעשות שם, לנטוע שם יער, הוא אז היה בקטע של שחרור הנוף, לנטוע שם יער לשיקום הנוף. ככל הנראה בשל האכזבה מהחוסר יכולת לממש את הפרויקטים שלה, היא זנחה בתחילת שנות ה-80 את העיסוק באתרי הנצחה וחזרה במלוא המרץ אל הציר. זה השלב הבוגר ביצירה שלה, וניכרות בו הכרעות של תוכן ושפה שתיישבות בין הנשי והגברי ביצירה. בעבודות שלה בתקופה הזאת הם כולם מצבים תלת ממדיים, רעיים וביתיים שהיא בנתה בסטודיו שלה מנייר, קרטון וחומרי הדבקה. חדדה בהן מאוד אמירה חברתית ביקורתית והתרחבה למגוון תחומים, החל מעיסוק רב בנושא הקורבן במלחמות כמו היצירה הזאת שהיא הכי ידועה, וחלה בעיסוק סביב שאלות של אשמה האנושית בגין הרס החברה והסביבה. העבודה המוכרת ביותר זאת, העבודה הזאת, תלווים, מיצב, שמורכב מציור גדול ממדים, תחתיו משטח לינוליום שחור, שעליו מונחים 10 צלבים, חופת קברות אמריקאי. הייצוג המרכזי הוא כמה טילי קרב, שזה עוד לפני מלחמת המפרץ, טילי קרב במעופם, שפים לעבר הפינה הימנית העליונה של הבד, הם בוקים מתוך סערת אש ועשן. העבודה הזאת טעונה בממד של זמן, באמצעות החלוקה ברורה לסיבה ותוצאה, גם כן משהו ששימש אותה ברוב היצירות. למרות הסירוב שלה להיות מוגדרת במושגי מגדר, פועמת ביצירה של המערכת קודים חזותיים של זהות המגדר. אני אסיים מאמר, בציטוט ממאמר של רותי דירקטור, שכתבה לקטלוג של מינה ב-1991. בכל הזדמנות, בא עולה הנושא של אומנות נשים, מביאה מינה זיסלמן את הסתייגויותיה. כאלה אישה חזקה, ועצמאית מהדור הקודם שפינסה לדרך בעולם גברי, היא מסרבת לאמץ לה פתאום ממד נשי חדש לאחר שנים של התכחשות לנושא. עובדות מעידות לא אחת, שלא אחת עוררו העבודות שלה, צבעוניות, בעלות עוצמה ולא מתחנחנות, עובדות בנוסח, זוהי אמנות גברית. היפוך התפקידים במה שנחשב נשי לבין מה שנחשב גברי, הוא הדרך של מינה להתחבר אל הנשים. מבחינה זו קיים פער בינה לבין דור האמניות הצעירות הפועלות כיום, תוך מודעות רבה לנושא. עמדתי בזמן? יש זמן לשאלות? מישהו רוצה לשאול שאלה? שהכל היה נורא ברור. הרצאתנו השלישית להיום. איש שחר מרנין דיסטלפלד ואבתיסאם ברקת. אבתיסאם ברקת היא סוציולוגית פמיניסטית ומרצה במכללה האקדמית צפת ובתוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת בר אילן. כחוקרת סוציולוגיה ומגדר היא עוסקת בסוגיות של הצטלבות ופירוק של יחסי הכוח, בצורות של דיכוי והתנגדות, בקשר בין מגדר, דת ושוק העבודה, באסטרטגיות פעולה וביחסים מגדריים. עבודת הדוקטורט שלה דנה באסטרטגיות ופרקטיקות פעולה של נשים דרוזיות כנגד יחסי כוח מרובים. דוקטור שחר מרנין דיסטלפלד היא חוקרת אומנות ישראלית, שנמנית עם סגל החוג לאומנות במכללה האקדמית צפת, עוצרת הגלריה באורנים ומלמדת קורסים במכון לאומנות ובמסלול לתואר שני רב תחומי באורנים. עוצרת גלרת הקומה העליונה במרכז ההנצחה בקריית טבעון, נושא מחקר עיקריים, אומנות ומגדר, אומנות והדור השני לשואה, אומנות ולאומיות, סוציולוגיה של האומנות. אני מזמינה את דוקטור מרנין דיסטלפלד ואת אבתיסאם ברקת על אומניות דרוזיות בישראל, היצירה כאתר לעיצוב זהות מגדרית ופוליטית. ההצעה שלנו מפרקת לשני חלקים. החלק הראשון, אני מתחילה בו שזה הרקע של הבדיקה שלנו, שאני מציגה על נשתות ועל אנשים שאנחנו מציגות. והחלק השני, שאתה מציגה, קשר ליצירות של אנשים שאנחנו רואים. אז נתחיל. בעשור האחרון, אנו עדים לנוכחות הולכת וגוברת של אמניות דרוזיות בשדה האומנות בישראל. מחקר זה מתמקד בחיינו, בפעולותן והמקצועית של אמניות
אינטרוזיות בשדה האמנות בישראל. בודק כיצד הן מעצבות את הזהות החברתית, פוליטית, מקצועית שלהן בצורה מאתגרת ודינמית. נשים דרוזיות אומניות בורצות דרך בחברה שמרנית וכבנות מאות לאומי מצויות בעמדה מורכבת, בהיותן מודרות הן על ידי הפטריארכיה של החברה שלהן והן על ידי מוסדות המדינה המעניקים עדיפות ברורה לרוב המורגשת גם בתחומי החינוך והתרבות. אומניות אלו נאלצות לפעול בתנאים מאתגרים תוך שילוב שני העולמות, החברה הדרוזית מצד אחד והחברה הישראלית מצד שני. המחקר מאמץ מפתח את המסגרת האנליטית של תיאוריית הסתלבות לצד התיאוריה הפמיניסטית הביקורתית, המתמקדת בדיאלקטיקה שבין דיכוי פטריארכלי מעמדי ולאומי לבין פעולות של נשים. במיוחד במרחב האומנות המתמקם במרחב התרבותי הציבורי, במקום שבו מוסדות המדינה מקדמים מדיניות אי שוויונית שמשלבת מגדר גם עם מנגנוני כוח אחרים, כדוגמת הסדר האתנו-לאומי. כיוצא מזה, אחת המטרות של מחקר זה היא לפרק את צירי ההסתלבויות המקומיים, בין מגדר, תרבות, דת ולאום. ולבחון את הדינמיקה המורכבת במסגרתה נשים דרוזיות אומניות מעצבות מחדש את הגבולות והסימבולים דרך הפרפורמנס שהן מבטאות באמצעות היצירות שלהן. על סמך מסגרת אנליטית זאת, אנחנו טוענות שהפעולה של נשים דרוזיות אומניות המתבטאת באמצעות היצירות שלהן מגוונות ודינמיות. והיא נעה על הרצף של התנגדות לחוקים ולכללים הדתיים מהתנגדות מתונה עד התנגדות רדיקלית. כדי להרחיב את מרחב הפעולה שלהן, בו בזמן נשאר שייכות לזהות ולחברה הדרוזית. בעיקר המחקר מתמקד על רעיונות עומק, הם 10 נשים דרוזיות, אומניות מוכרות במרחב האומנות ההגמונית הישראלית מאזורים שונים, גליל, כרמל והגולן. באמצעות ניתוח של היצירות האומנותיות של הנשים, נבקש לבחון את יחסי הגומלין המורכבים שבין המרחב החברתי-תרבותי, הגיאוגרפי והלאומי לבין הזהות האומנותית התרבותית. כמו כן, נבחן את הגורמים המעודדים והמעגבים את השתלבותן של נשים בחברה שמרנית בשדה התרבות הארצי והעולמי. בהרצאה זו נתמקד בארבע אומניות דרוזיות משני אזורים גיאוגרפיים, בגילאים שונים. הראשונה היא מוסטפה בת 53 מאזור הכרמל, שהיא מתמחה תחום האמנות שלה, ציור הרלב"ד. אמירה זיאני בת 46 מאזור הגליל, בעיקר היא מתמחה בעניין הצילום, בעיקר צילום מבוים. דועה אבסס שהיא נמצאת כרגע איתנו, היא בת 26 מאזור הכרמל, היא מתמחה בתחום ביסול, ציור, יוצרת וידאו ארט, פרפורמנס ורוקדת. בסמה בדר שהיא בת 24 מאזור הכליל, ביסול, ציור, פרפורמנס. לצערנו עדיין לא הצלחנו לראיין נשים מהגולן, זה בהרצאה הבאה. בכנס הבא. ברצוננו להדגיש כי מבחינה מתודולוגית מחקר זה משלב מתודולוגיה משני תחומי דעת, הראשון סוציולוגיה איכותנית והשני אמונתי חזותי, שדרכם מנותחים הן הרעיונות, הן האמוניות והן גופי היצירה שלהן. בכך מתקבלת תמונה מקיפה ומעמיקה של זהותן, פעילותן בשדה האמנות בישראל. ובכן מחקר זה חלוצי בכך שהוא משלב מחקר איכותני המבקש להבין את עולמן הפנימי, זהותן האישית, הלאומית והפוליטית של האמוניות ביחד עם ניתוח היצירה האמנתית החזותית בכלים של תחום תולדות האמנות. לפני שנתחיל, ברצוני להציג כמה נתונים סטטיסטיים על החברה הדרוזית, בעיקר על נשים. חשוב להציג את הנתונים הסטטיסטיים על החברה הדרוזית, למשל, אוכלוסיית הדרוזים בישראל מונה כ-150 אלף נפש, והיא מהווה 1.6%
מהאוכלוסייה הכללית, ו7.6% מהאוכלוסייה הערבית הפלסטינית של אזרחי ישראל. הדרוזים בישראל מתגוררים בשני אזורים עיקריים, רובם, כ-81% מרוכזים בצפון, הרי הגליל והגולן, והשאר 19% באזור החיפה, הרי הגב. מאז קום המדינה יישמו ממשלות ישראל מדיניות של הפרד ומשול, של קואופטיציה, שעצבה את הדרוזים כקבוצת אוכלוסייה ייחודית המובחנת מן המגזר היהודי והן מהמגזר הערבי. מדיניות זו משתקפת בהחלת חוק שירות ביטחון על בני העדה מחל משנת 1956, בהענקת מעמד דתי עצמאי לעדה הדרוזית שכולל בית דין שרעי, נפרד מבתי הדין השרעים של המוסלמים, בבידול מערכת החינוך הדרוזית ממערכת החינוך הערבית, שבה לומדים מוסלמים ונוצרים. כמו כן, ההכרה של המדינה במועצה הדתית הדרוזית כגוף פוליטי, מנעה את התפתחות של גוף פוליטי אחר שמייצג את החברה הדרוזית. כך שהמדינה מנהלת את החברה הדרוזית דרך ההנהגה הדתית שלה, שמורכבת מגברים דתיים בלבד. דוגמה לכך, המחאה של הדרוזים באזור הגולן כנגד תחנות הכוח. אתם לא ראיתם בהפגנות בדרך התקשורת נשים, רק אנשים דתיים בעיקר, וצעירים שהם גויסו כדי לתמוך במחאה. ככה למעשה יוצא מזה שהבידול הגיאוגרפי והלאומי וההיסטוריה של החברה הדרוזית בישראל שחקו תפקיד חשוב בעצמת המנהיגים הדתיים והחברתיים, במקביל החלשת נשים דרוזיות באמצעות רומנטיזציה של היותן רעיות ואימהות הנושאות על גבן את שעתוק המבנה החברתי. על אף זאת, נשים דרוזיות בעולות מבפנים כדי להרחיב את מרחב הפעולה שלהן ואת הגבולות הסימבוליים שלהן תוך שמירה על שייכותן לחברה הדרוזית. כך למשל, שהעורם של הסטודנטים הדרוזים באוניברסיטאות בישראל בשנת 2022 עומד על 1.8%. בקרב הסטודנטים הדרוזים לתארים ראשון ושני, נשים מהוות רוב של כ-65%. גם בתחום העסקה אפשר להצביע על מגמה של שינוי בהעסקת נשים דרוזיות, בכל זאת עדיין יש פער גדול בין השתתפותן בכוח העבודה ביחס להשתתפות הגברים. אחוז הגברים הדרוזים המשתתפים בכוח העבודה הגיע בשנת 2022 ל-64.2% לעומת הגברים המוסלמים 59.5% והנוצרים שבהם 3.5%. אחוז הנשים הדרוזיות המשתתפות בכוח העבודה הגיע ל-40.2% לעומת 31.3% המוסלמיות, 68.2% הנוצריות והיהודיות 83%. שיעור הגבוה משמעותית מזה של הנשים המוסלמיות והדרוזיות. כתוצאה ממורכבות פוליטית, חברתית, כלכלית, אנו מעלות שאלה ושואלות. כיצד היצירות האמנותיות של נשים דרוזיות אומניות משקפות את יחסי הגומלין המורכבים שבין המרחב החברתי, תרבותי, הגיאוגרפי והלאומי פוליטי, ובין הזהות האמנותית, תרבותית של אמניות הדרוזיות. מתוך הממצאים, מתוך הרעיונות עלו מספר תמות, תמת העל שבתוכה נכללות שאר התמות, תמת העל שהיא המתח בין שמרנות לבין עולם האמנות, דור ראשון לבעולה בעולם האמנות, בא לידי ביטוי אצל כל האמניות, אצל כל אחד בדרגה אחרת. התמות האחרות שהן נגזרות מתוך תמת העל, הראשונה זה גוף ומיניות, שארבע האמניות עוסקות בכך בדרגות שונות, בין הסוואה לרדיקליות. התמה השנייה, יחסי אמהות בנות, אמהות בנות, אוקיי, אצל שלוש אומניות. אתם, אני לא אסביר את כל התמות השונות, אבל אתם תסתכלו על זה, התמה היחידה שאנחנו נדון בה זה תמת גוף ומיניות, איך היא התבטאה ביצירות של כל הנשים. שחר? רגע, עוד לא סיימנו, הגענו לשלב של הממצאים, אז אני רק אגיד שבאמת, יש לנו כל התמות האלה שהם יפורטו במאמרים שלנו, אנחנו כרגע נדבר על גוף ומיניות, בהצלבה עם הממצאים שעולים מתוך היצירות עצמם, שזאת בעצם המתודולוגיה שלנו.
יש לנו כאן ציטוט מאוד, מאוד מעניין של בסמה בדר, שמדברת על הפער הזה שבין העולם השמרני לבין עולם האומנות, שנדלג עליו. אני עוברת לגוף היצירות של בסמה בדר, שהיא באמת האומנית הרדיקלית ביותר בנושא של גוף ומיניות. סדרת העבודות הזאת לקוחה מתוך פרויקט הגמר שלה בהצטיינות מאוניברסיטת חיפה, שהוצג ב-2019, שבעצם בסמה יצרה מיצב שהיא קוראת לזה סדרת הפוטות. אלו הן צלחות קרמיקה, שכפי שאתן יכולות לראות, כל צלחת מעוצבת בעצם כאיזושהי וריאציה של פוט. והיא אומרת, תמיד עסקתי בהתבוננות עצמי, תמיד אתה את המבט כלפי עצמי, את המיניות, המגדר, איך אני תופסת את הגוף שלי. כאילו כל מה שאני חווה עכשיו זה בעקבות שאני בת, שאני אישה, שאני נקבה בכלל, שיש לי איבר מסוים, שהפוט הזה הוא קובע לי את אופן חיי והכל סביבו, וזה שלי, וזה אישי. כאילו, אני לא בחרתי, וזה הדבר הכי מפריד שנסתכל עליו ונראה אותו. ואז התחלתי לפסל ממנו הרבה. והיא מסבירה את המשיכה שלה לעשות את הצעד המטריס הזה בפרויקט הגמר שלה. הייתה לי מוטיבציה ותחושת בטן מאוד חזקה שיפסל פוטות, לפסל, לפסל, לפסל. לא הבנתי באותו רגע מאיפה זה בא. אם היו שואלים אותי, אומנים שבאים לחקור את היצירה, לא הייתה לי תשובה, ועד היום בקטע של אקט רפטטיבי שאני רוצה לפסל עוד ועוד. זה מבחינתי הסלף פורטרט שלי. שימו לב להגדרה שלה את הפוט. גם בעבודה המדהימה הזאת, שזה חלק מאותו מיצב שהציגה בפרויקט הגמר שלה, היא בעצם לקחה אבנים מקומיות מאדמת המשפחה, ולא רק זה, אלא היא ביקשה מאבא שלה שיבחר את האבנים האלה עבורה, הוא בחר, כן, דמיינו את הסיטואציה, האבא מביא לה סק של אבנים מאדמת המשפחה, והיא מפסלת אותם מכל אבן מקומית כזאת שהיא אבן מהשטח של המשפחה, היא מפסלת בעצם עוד פעם איזושהי פוט בדס, ויוצרת מעין מערום כזה של פוטות, שהיה גם הוא חלק מפרויקט הגמר שלה, והיא אומרת, אבנים שסחבתי מהכפר, פיסלתי שם עליהם סלף פורטרט של הפוט וכו'. התווכחתי הרבה איתם, עד שאמרו לי, שימו לב, זה הקונפליקט עם המשפחה, עד שאמרו לי, זה כמו לשים את התמונה של השייח אמין ליד סרט פורנו. הקונפליקט שלה עם המשפחה היה קונפליקט מאוד מאוד קשה, והיא לא מוותרת על הביטוי הזה הרדיקלי. היא מוסטפה, שהיא אומנית מבוגרת, יותר המבוגרת בעצם מבין האומניות שראיינו ופגשנו עד כה, החלה לצייר עירום נשי בימי לימודיה, שימו לב למוטיב הזה של ה... רדיקליות בגיל הצעיר, שזה עוד משהו מאוד מעניין, כשהגיל הוא צעיר כנראה המרידה יותר טבעית. היא החלה לצייר את העירום הנשי הזה בימי לימודיה, והעירומים הנשיים האלה משנות ה-90, בעצם למעט פרויקט הגמר לא באמת הוצגו. לפני שנים בודדות היא הציגה כמה עירומים בתערוכה שהייתה לה פה בבית האופרה. אני לא יכולה להרשות לעצמי מה שגבר מרשה, חונכתי בקופסה השחורה שאף גבר לא ייגע בי, וכך אני מחנכת את הילדה שלי, בלי להרגיש, לשמור על הגוף ועל עצמך, כאילו מכל מה שקורה בין גבר לאישה, מבחינת מיניות לא השתנה הרבה, עדיין קו אדום, אגיד לך את האמת, אני התחלתי את העירום מתוך תחושה של מרד, ובעצם העירום שלה היה איזשהו מרד שהיא דיכאה אותו במשך עשרות שנים, וחזרה אליו בשנים האחרונות. שימו לב שזה עירום ברישום הזה, וגם ברישום הזה, אלו עירומים שיש להם יסוד מאוד חזק של ריאליזם, ואף על פי כן אני אומרת, אלה לא עירומים ריאליסטיים, לא מתוך התבוננות, אלה עירומים מהדמיון שלי, כך היא מתייחסת גם לעירומים המאוחרים, אבל היא אומרת, בכל העירומים יש משהו ממני. אבל שימו לב כמה שזה יוצא דופן, כן? העירום הוא טאבו והיא עסקה בו כבר בשנות ה-90. הנה העירומים המאוחרים מ-2021, עירומים שיש בהם גם גוף זקן, ויש בהם גם שיער ערווה, ויש בהם גם את המאוד מאוד מוקצן את הקונפליקט בין הפוטה השמרנית, בין הכיסוי, ההסתרה, לבין העירום המאוד מאוד המאוד מאוד בוטה הזה שהיא לא פוחדת להראות כאן. כאן זה אולי מגיע לאיזשהו שיא, מצד אחד האישה הכי מכוסה, ומצד שני האישה הכי עירומה, שזה גם עירום שיש בו מיניות, זה עירום אירוטי, זה עירום שהוא בהחלט לא עירום דקורטיבי. אז יש כאן את הביטוי שלה, דואה שאיתנו כאן, אומנית צעירה, מתרכזת בגוף, וגם היא בעצם מביעה את
כל שיש לה להביע קודם כל דרך גוף, וקודם כל דרך הגוף שלה, הגוף של עצמה, הגוף הפרטי שלה, ברישום, בפיסול ובפרפורמנס, שזה זה המדיום שדועה מביאה לתוך המחקר שלנו. הגוף עומד במרכז היצירה שלה, גם דועה אומרת לנו דברים מאוד מעניינים על הגוף, היא קצת מדלגת למרות שזה מהתערוכת רזידנסי שהייתה בגבעת חביבה, וזה מתוך פרפורמנס שדה, וזה מתוך ממש משהו שהיה עכשיו במאי בבית קופרמן. אני אוהבת להציג את הגוף שלי בכל מיני צורות, אבל עירום או יותר מדי מגע עם אנשים או להסתכל בתוך הפריים, נראה לי שזה הגבול. גם היא, גם דועה, מציבה את הרבה מאוד דברים שקשורים בפעילות של הגוף שלה, מציבה את הגבולות האלה עבור, שהם הגבולות שלה, באיזה מקומות היא לא תגיע, מגע עם גבר, כמובן, זה, כן, זה המגע, יותר מדי מגע, הכוונה מגע עם גבר, לא יהיה בעבודות שלה. זאת אומרת, גם כאן יש לנו איזשהו מסע ומתן שהיא מנהלת לגבי גבולות השימוש בגוף שלה, ומה היא יכולה להביע באמצעות הגוף. אמיר עזיאן, שהיא אולי האומנית הפועלת, המוכרת מבין האומניות שהצגנו, כמו דועה, גם אמירה לא עוסקת בעירום, וגם מצהירה על כך כעל קו אדום שלה. כאן יש עבודה מאוד מוקדמת של אמירה שלא הוצגה, שנמצאת באתר שלה. בעבודה הזאת, היא אומרת, כששאלנו אותה בראיון אם יש עבודות שהיא לא מציגה, היא אמרה, יש עבודה שאני מתחרטת עליה, זאת העבודה הזאת, שכאן נראית האחיינית שלה, שוכבת באיזה תנוחת אולימפיה כזאת, משהו שהוא מאוד צעיר, מאוד אירוטי, מבט נוקב כלפי הצופה, ושורה של גברים שבעצם מתבוננים ומתבוננים בה בעצם את הגוף המיני שלה, הצעיר המיני שלה לחפץ, לתשוקה, והמבט הגברי הוא זה שלמעשה ממסגר את העבודה הזאת. היצירה מבליטה את המעמד של האישה ככפופה למבט הגברי. נושאים שאמירה באמת מנסה להתרחק מהם ומעידה על כך בריאיון, אני לא מציגה עירום, לא מצטלמת בעירום, היא אומרת, מספרת לנו על אינטראקציה עם איזושהי אומנית יהודיה שביקשה ממנה לעשות פעולה בעירום, היא לא הסכימה, היא אומרת, עירום לא מעניין אותי, ואנחנו באמת לא מוצאים עירום, והיא במישור ההצהרתי מאוד מסתייגת מכל מה שקשור לעירום ולגוף בכלל, כי יכול לשוחח ולדבר על הנושא של מיניות ועל הגבולות, אבל כשמסתכלים על העבודות שלה רואים שהיא כן, יוצרת, שהיא כן מקיימת איזשהו דיאלוג ומשתמשת באופנים מאוד מעניינים, בדרכים מאוד מעניינות אומנותיות כדי להסוות את העניין שלה במיניות. העבודה הזאת היא עבודה מאוד מאוד מוקדמת שלה, שבה היא בעצם בחנה את האם מותר לה לדבר באמצעות הדיוקן העצמי, מה שזכה לתגובות מאוד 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 לא טובות מצד החברה שלה, והיא זנחה את הדיוקן העצמי, מאז 2012 בעצם לא צילמה יותר דיוקנאות עצמיים שלה, אבל כאמור העבודות האלה אנחנו רואים כן מרמזות על הגוף המיני, על הפנים הצעירות, על השפתיים החושניות, יש כאן כן איזשהו דיאלוג שהיא כן מקיימת עם גבולות המיניות המותרים, איפה מיניות הופכת כבר, איפה מיניות היא, יש ביסודות מאיימים, איפה היא מאיימת על הגוף של האישה הצעירה, כמו בעבודה המאוחרת הזאת מ-2020, וגם הרבה מאוד נשים שאומנם הזהות שלהם לא נחשפת לרוב, אבל אנחנו רואים אותם בכל מיני סיטואציות שבהם הגוף מאוד מדבר את הנשיות ואת המיניות, ואמירה מרמזת באמצעות הצילום המבוים שלה, באמצעות טכניקות של אור וצל, באמצעות הקומפוזיציות והשימוש שלה בצבעים, מרמזת על בעצם על האיום שיש על הגוף המיני. אז מיניות כן, אבל מוסווית. אמירה באופן כללי יותר, הולכת יותר לכיוונים של הקונצנזוס, כיוונים שבהם היא נתפסת כמייצגת באופן אומנם מורכב, מתוחכם, מעניין עכשווי, אבל קונצנזואלי את החירות הדרוזית הזאת כמשהו מאוד מעניין עבור, בעצם עבור השדה הישראלי, וגם קצת כבר עבור השדה הבינלאומי. נשארת יותר באזורים, נקרא לזה האזורים הנופים, ופחות באזורים הקונפליקטואליים שקשורים בגוף ובנים במיניות. זהו, אז אני רוצה להגיד כמה מילות, אין לנו כל כך זמן כבר, אבל אני רק אסכם ואומר שגם, אני אומרת רק מילה אחת על המחקר, אנחנו בתחילת המחקר,
יש לנו כבר בשבוע הבא אנחנו מראיינות עוד 3 אומניות מהגולן. כלומר, המטרה שלנו היא באמת לייצר איזשהו מחקר, שהוא יהיה מחקר ראשוני שינסה לדבר על האומניות הדרוזיות כעל תופעה, ולהבין אותה על כל המורכבות שיש בתוכה, שהיא מורכבות גיאוגרפית, מורכבות היסטורית, מורכבות תרבותית, והעובדה שאנחנו ביחד, העובדה שזה מחקר משותף, שהיא מאוד מאוד משמעותית, היא בעצם, היא מלאה בפנים, והיא מלמדת אותי הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד ניואנסים שהייתי בקלות מפספסת, ברעיונות וכולי, ואני מתוך עולם האומנות יכולה לפעמים לגלות דברים שלא נאמרים, או דברים שמפוסחים באופנים אחרים. זאת ארגז הכלים שיש לכל אומנים. אז זהו, אנחנו מצפות לבאות, תודה. בעצם שחר היא יושבת הראש של המושב הבא שלנו שימשיך ברצף, אבל אני רק רוצה, כדי לסגור את המושב הזה, אומנות, מגדר, זהות ומחאה, להודות למרצות ולמרצה שלנו על הרצאות מרתקות. אני חושבת שאם הייתי צריכה במשפט אחד להגיד מה הציר ששוזר את כל ההרצאות ששמענו במושב הזה ביחד, היא האמירה הפמיניסטית המפורסמת שלהיות במקומות שלא נבנו עבורך, לפעמים זה כשלעצמו ניצחון גדול, ואני חושבת שנעשה פה הרבה מעבר מרק להיות באזורים שלא נועדו עבורך. יש כאן דוגמה לאומניות ואקטיביסטיות שהלכו הרבה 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 צעדים קדימה ופיזרו הרבה זכוכיות שבורות על הרצפה עבור כולנו. אז תודה לכם וממשיכים. אוקיי, אז המושב שלנו, נשים ותיאטרון, הוא המושב לדעתי הסוגרת היום הזה, נכון? כן, הסוגרת היום. מה? יש עוד מושב היום? לא, נשים ותיאטרון. זה המושב, עכשיו אנחנו מתחילים את המושב האחרון, והדוברת הראשונה, עירונית לרר שפק, חוקרת תיאטרון ודרמטורגית, דוקטורנטית בחוג לאמנות התיאטרון באוניברסיטת תל אביב, במסגרת המחקר לדוקטורט קידמה בעזרת המידענית ניבי נאור כתיבת ערכים בוויקיפדיה על למעלה מ-60 יצירות בתיאטרון הישראלי. מכהנה כחברה בוועדת תחום התיאטרון בסל תרבות ארצי, חברת ועד המנהל של תיאטרון אלעד, אילת והערבה, שופטת בקרן יוצרים עצמאים מטעם משרד התרבות, ושופטת בתחרות השנתית של אסי תז', הארגון הבינלאומי לתיאטרוני ילדים ונוער. בבקשה, רוני. קודם כל, תודה למי ששרדו עד עכשיו. יום מדהים, מלא הרצאות מרתקות. אני גם אגיד, מה, הכל בסדר? אתה רק מראה לי, אוקיי, מעולה. אוקיי. אני רוצה להגיד שאני נורא מתרגשת, כי לפני שנתיים השתתפתי בכנס הזה. תודה שאפשרתם לי להגיע שוב. לפני שנתיים שיתפתי בחלק הכמותי במחקר שלי, ועכשיו אני משתפת בחלק האיכותני, ו... זה באמת, באמת במה מכובדת ומרגשת מאוד בשבילי להשתתף כאן. אז אני הולכת לדבר היום על חלק מהממצאים במחקר האיכותני שלי, על האביטוס של הבימוי בתיאטרון הישראלי וצורות של התנגדות. המחקר שלי מתבסס בעצם על הדברים של בורדיה, שאומר לנו שכדי להבין אומנות חייבים לבחון את שדה הייצור
של האומנות. רק בשביל לתת קצת רקע למסגרת המחקרית שלי, המחקר עוסק בנתיבים להצלחה של בימיות בתיאטרון הישראלי. בעצם אני בוחנת איך מנגנונים של אי שוויון מגדרי מעצבים את הזהות המקצועית של הבימיות בתיאטרון, של היוצרות. זה מחקר שנערך בכמה שלבים, החלק הראשון כאמור היה כמותי, שאני לא אכנס אליו, אני רק אגיד שהמסקנה הסופית הייתה שבעקבות המחקר הכמותי ראיתי והבנתי, עשיתי מחקר משלים וראיתי שבמדיניות התרבות של מדינת ישראל ביחס לתיאטרון אין שום יחס למגדר, אין שום התייחסות למגדר, והיחס למגדר או ההתעלמות מסוגיות של מגדר בתוך מדיניות התרבות הוא לא מקרי. החלק השני של המחקר בעצם התבסס על 30 רעיונות שערכתי, 28 מהם עם בימיות בתיאטרון הישראלי ועוד 2 עם 2 נשים משמעותיות בשדה, ואת הרעיונות האלה ניתחתי בשני אופנים, גם באופן ניתוח קטגוריאלי, מה שנקרא שמביא אותנו לתיאוריה מעוגנת בשדה, וגם ניתוח נרטיבי, כדי להבין הניתוח קטגוריאלי נעשה כדי להבין מה החסמים שחוסמים אותם בשדה, שמייצרים להם מגבלות בשדה, אבל בסופו של דבר אני ראיינתי בימיות שנמצאות בשדה שנוכחות, אלה סיפורי הצלחה, אז כדי להבין איך הן מצליחות בשדה, ערכתי את הניתוח הנרטיבי, שזה בעצם נרטיבים של קריירות, כדי להבין מה בכל זאת גורם, איך הן בכל זאת מצליחות להישאר בשדה. אז מה קורה לנשים בשדה? אני רוצה להקריא ציטוט אחד שהוא מדגים, הוא סוג של איזה קפסולה קטנה שמדגים הרבה מאוד מהחסמים שיש לנשים בשדה. חלק מהציטוטים במחקר הם בעילום שם, במקומות שאני חוששת שזה עלול להיות אולי מעט פוגעני כלפי אותה בימאית, עלול אולי באיזשהו אופן לפגוע בה, זה יישאר בעילום שם. ויתר וציטוטים אחרים, שזה, אני מרגישה שזה מספיק בטוחה, אז הם יהיו תחת שמן. אז מספרת לי בימאית ככה, בעצם הבן אדם היחיד שממש פגע בי היא אישה ולא גבר. זה היה בתואר הראשון, בחרו כמה בימאים מצטיינים לאיזושהי תוכנית. כולם היו בנים ואני. כל מי שנבחר היו בנים, היינו 7. כולם סטודנטים לבימוי, כולם בנים. דרך אגב, בכיתה שלי היו יותר בנות מבנים, זה גם מעניין, איפה הבנות? וזה התחיל בזה שישבנו סביב השולחן, והיא המנחה עברה אחד אחד ושאלה, מה החלום המקצועי שלך? כל אחד אמר, לביים אמלט, לביים, לא משנה, ואז היא הגיעה אליי. אני הייתי האחרונה, והיא אמרה לי, יש לך בן זוג? אני כבר הייתי מוכנה להגיד את החלום המקצועי שלי. אז אמרתי לה, כן. אתם נשואים? לא, אבל אנחנו כמו נשואים. ואז היא אמרה לי, את רוצה ילדים? עכשיו, אני בפורמט הזה שכל כך התרגשתי להתקבל אליו, שכל כך, את יודעת, אמרתי לה, אני רוצה ילדים. כולם היו כזה בשוק, אמרתי לה, אני מניחה שכן, אבל לא כרגע. אז היא אומרת לי, אז את לא תצליחי. עכשיו, באותו רגע אני פשוט התאבנתי, כאילו, את יודעת, התאבנתי, כמו שמספרים. חיכיתי שיהיה הפסקה, לקחתי את הדברים שלי וברחתי, והלכתי. לא אמרתי כלום, לא אמרתי שאני הולכת. שזה מאוד לא אני, אני ילדה מאוד טובה, אני בן אדם מאוד משלים. לא נשארתי להמשך הסדנה. חיכיתי לסוף של הדבר הזה באותו יום, והלכתי ולא חזרתי. את יודעת בת כמה הייתי? הייתי בת 24. For God's sake, הייתי כאילו... רק הרגע נולדתי. אז אנחנו רואים כאן שיש לנו בתוך, היא עוד לא יצאה ללימודים, היא עוד לא יצאה מחוץ ללימודים, עוד לא יצאה לעולם, היא עוד לא התחילה את הקריירה, והיא כבר נתקלת בחסמים שמאפיינים הרבה נשים בשדה, וימשיכו לאפיין גם בהמשך הקריירה שלה, דעות קדומות, הנחה אפריורית שאישה רוצה ילדים, הנחה סטריאוטיפים על איזון עבודה חיים, כן, זאת בימאית, שיש לה 4 ילדים היום, ומעולם הילדים לא היוו חסם מבחינתה, זאת אומרת, היא מצאה את הדרכים עם בן זוגה, לייצר איזשהו איזון, ומצאו את הסידור שמתאים להם, אבל השדה לאורך כל הקריירה שלה, כל
הזמן, כן, יש, היא בהמשך סיפרה לי עוד כל מיני דברים, כל הזמן השדה משקף לה, שאם יש לך ילדים, זה בימאית, את רוצה להיות בימאית, זה בעיה. זה משהו שהשדה לאורך כל הדרך שקף לה, ולא הייתה לה שום בעיה לעבוד ברצף, ויש לה רצף תעסוקתי וכולי. אבל מבחינת השדה זה בעיה, יש עניין של עוד דבר שאנחנו רואים כאן, סטנדרט כפול לנשים, היא מצופה להתנהג גם לפי דפוסים גברים וגם לפי דפוסים נשיים, היא מנהלת, היא נדרשת לנהל שיח דומסטי, כן, על, על התכנון ילודה הפרטי שלה, בזירה שהיא לחירה מקצועית, אקדמית, לימודית, אפליה גלויה, אפליה סמויה, הגוף שלה נוכח, כן, ומשעה, שהגוף של הבימאית מונחה בתוך העבודה המקצועית, אז זה גם גוף שבהמשך אפשר להטריד אותו, אפשר לסמן אותו, אפשר לעשות בו עליו עוד הרבה פעולות אחרות. היעדר אימון, צמצום והקטנה, כן, הגבולות גזרה שלה כבר מסומנים לה, היא עוד לא יצאה החוצה וכבר יש לה איזה גבולות מאוד ברורים. וכמובן שהיעדר גיוון והיעדר הכללה, מי מכם שמכיר, a tale of all, כן, on being different, מה זה אומר להיות אישה, כמובן שלקחת אישה אחת כמייצגת, כאיזה מנהלי תאנה, זה לא גיוון, וזה בטח שלא הכללה, מה ההבדל ביניהם? גיוון זה להזמין אותה לאירוע, כן, להזמין אותה למסיבה, הכללה, זה לא לתת לה לרקוד, זאת אומרת, מזמינים אותה לסדנה, אבל לא נותנים לה לדבר על מה היא רוצה לביים. מזמינים אותה לאירוע, אבל היא נשארת כמו איזה פרח קיר על הצד, ולא באמת לוקחת חלק עד הסוף בתוך הדבר הזה. אז העץ, המבנה של הקטגוריות, אני לא אכנס כאן לכל הקטגוריות שאיתרתי בתוך כל הרעיונות האלה, אבל בגדול כל הקטגוריות שאיתרתי של חסמים מתארגנות, לשני מנגנונים שהם הכי מרכזיים והכי משמעותיים בקריירות של הבימאיות. המנגנון הראשון זה טיעון הערכה אובייקטיבית, שאומר שהן בעצם, מה זה אובייקטיבית? האנשים בשדה הם אלה שקובעים לא מספיק, הן לא מספיק טובות בשביל שניקח אותן עכשיו להפקה הזאת והזאת. זה כולל בתוכו את הדעה של כל שומרי הסף, כן, יש לנו מגוון גדול של שומרי הסף, יש מבקרי תיאטרון, יש מנהלים אומנותיים, יש בימי בית וכולי. לצד הטיעון הזה יש לנו גם את טיעון הבחירה החופשית שאומר לנו הן לא מספיק רוצות, כן, היא זאת שקמה ויצאה מהסדנה הזאת, היא יכלה להישאר, היא בחרה, היא לא מספיק רוצה, כן? אנחנו יודעות היום שכשנשים לא רוצות, צריך לבדוק מה קורה בשדה שלא מאפשר להן להישאר, שבגללו הן בוחרות לא לקחת חלק בדבר הזה. אז שני המנגנונים האלה בעצם מבססים את האפליה המבנית שקיימת בשדה, שמתבססת על איזשהו, מה שאני בורדיה קורא לו ההביטוס, כן, ההביטוס של מקצוע הבימוי, הוא המנגנון, ותכף אני אכנס לדבר הזה, זה בעצם המנגנון על שאחראי ליצירה של פיחות בערך העבודה של היוצרות. אוי, הלכתי לפה בטעות. אוקיי, אז ההביטוס בעצם הוא מעביר לנשים כל הזמן את המסר, את לא מספיק, את לא מספיק, את לא מספיק, מה? את לא מספיק דומה להביטוס. עכשיו, האביטוס הזה מורכב מכמה דברים. קודם כל אומרת לנו חנה הרצוג שמושג העבודה טעון במשמעות מגדרית מרגע הולדתו. זאת אומרת, עוד לפני שמקצוע בימוי נולד כמקצוע, כן, וזה מקצוע יחסית מאוחר שנולד באמצע המאה ה-19, עוד לפני שהוא נולד, עוד לפני זה, כל מושג העבודה הוא מושג שטעון במשמעות מגדרית, זאת אומרת, הוא משוייך לעולם של הגברים. עכשיו, על הדבר הזה מתיישבים לנו כל הבימאים הראשונים, שהם אלה, יש לכם כאן את השמות שלהם, הם אלה שכותבים את המלאכה הזאת, הם כותבים את התיאוריות הגדולות, הם כותבים את שיטות העבודה, הם מתווים את הדרך, אלה הבימאים הראשונים שלאורם עד היום בעצם, בימאים ובימאיות שמגיעים לחומר ומתחילים לעבוד, עובדים לפי התיאוריות, אין לנו, לא נולדה עד היום איזושהי תיאוריה ממש גדולה, יש פה ושם ניואנסים וגיוון, אבל עוד לא נולדה התיאוריה שתהווה תחליף לאופציות שהם יתבו, לדרכים האלה. זאת אומרת, והם הם, הם קבוצה של נשים, של גברים, שכותבים את התיאוריות שלהם ואת הרעיונות שלהם במרחב שהוא גברי, עבור
גברים שבני דמותם שמביימים, שנכנסים לאט לאט אל המקצוע הזה. כל הדבר הזה מייצר לנו הביטוס של מקצוע הבימוי שהוא מאוד מאוד גברי, שההביטוס כאמור זה מערכת, איזושהי מערכת הנחות חברתיות קוגניטיביות מקדימות, זאת אומרת כל התפיסות שלנו שמשוקעות במקצוע הזה הן בעצם מערכת חברתית שהיא כבר מוגדרת עוד לפני שאנשים נכנסו אל המקצוע. אז מה הן בעצם ההנחות החברתיות המוטבעות במקצוע הזה? יש מגוון ויש הרבה, אני אדגים רק כמה. אחת מהן, מספרת לי בימאית ככה, באתי עם המון המון ניסיון הפקתי, בעצם ניהולי והפקתי. ועדיין אני חושבת שכשהגעתי לפגישות עם מנהלים אומנותיים, העובדה שאני אישה גם שיחקה שם, אני בטוחה. כאילו יש את המקום הזה, זה לא זלזול, אבל כאילו הוא קצת הקטנה, הם כן חיפשו גברים שהם יותר חזקים. זה לא רק בני דמותם. יש איזושהי תפיסה שכאילו גבר יכול יותר לעמוד במה שנדרש בכל המסע המאוד קשה ומטלטל. אישה צריך לדאוג שהיא לא תישבר, שהיא תעמוד ותהיה אסרטיבית, שהיא תדע לנהל. אמרו לי פעם, מורה דווקא, אני לא יודעת אם זה כי אני עדינה, שכאילו היא לא בטוחה שאני אצליח לנהל צוות יותר גדול מנגיד 4 שחקנים. אז אני לא יודעת אם זה על הרקע הנשי או על רקע תכונות אופי מסוימות שלי, שהיא חשבה שכמובן זה לא הוכיח את עצמו. אמרו לי הרבה דברים לאורך הדרך שהתעלמתי מהם והוכיחו את עצמם כלא נכונים. עכשיו רק כדי להעביר זאת בימאית שאל הבימוי מגיעה כקריירה שנייה, אחרי שהיא עשתה קריירה מאוד מוצלחת כאשת שיווק. היא עבדה בעולם השיווק, היא ניהלה צוותים, היא ניהלה הרבה מאוד כסף, היא ניהלה תקציבים. זאת אומרת, זו אישה שאין לה שום בעיה לא לנהל אנשים ולא לנהל תקציבים. אבל כשהיא נכנסת לתוך העולם של התיאטרון, היא בגדר חשודה, כי מוקרן על המקצוע הזה הדימוי של האביטוס של הבימוי. עוד דבר שמשפיע על יוצרות בתוך השדה, זה העניין הזה של קונספט ואינטרפרטציה. במאי לפני תחילת חזרות, מצופה, כבר לדעת לאן הוא יגיע בסוף התהליך של החזרות, כן? מה הדרך מצופה? הוא אמור לדעת מה הקונספט שלו ביחס לחומר שהוא עובד עליו, איזה אינטרפרטציה הוא הולך לעשות, ומספרות לי במיות ככה, מספרת אחת מהן ככה. הייתה פעם אחת שרציתי לעשות עבודה עם שירים. אני חושבת שיכולתי לעשות את זה. זה כבר היה אחרי הרבה שנות ניסיון. הפעם הוא מנהל אומנותי, הוא רצה קונספציה. והצעתי איזה משהו שאני חושבת שהיה לו פתוח מדי. אני לא טובה בקונספציות, הן נולדות לי תוך כדי. אז אני לא כל כך אוהבת להגיד מראש. אז ביקשתי משהו כמו סדנה כזאת, להתחיל אולי ממשהו, והוא לא. לא היה לו ביטחון לתת לי את המקום הזה. כן, היא צריכה לדעת מראש, העניין הזה של החיפוש, היא לא רוצה להגדיר מראש, היא לא רוצה להתחייב מראש. אז העניין הזה של החיפוש שאמור להיות בתוך תהליך חזרות, לא מקובל, הוא לא חלק מהביטוס של הבימוי. ומספרת בימאית אחרת, לפעמים אני שומעת בימאי תיאטרון מדברים, ואני אומרת, וואו, אני עדיין לא מבינה את השיח הזה. אני עדיין לא בדיוק, לא מזדהה. כל מיני דברים שקשורים לטכניקה התאורה של תיאטרון קלאסי, כן? תיאטרון קלאסי, זוכרים את הרשימה של הבימאים? זה הדבר. אני לא מרגישה בכלל שאני שייכת לזה, כן? עכשיו זאת בימאית שכן עובדת ברפרטוארי, או 5 דקות? או, וואו, אבל אוקיי. כן, נו, אז מה? טוב. אוקיי, יש לי דוגמאות שונות, בימאית שאומרת, אני חושבת שלי לקח כמה שנים טובות להפסיק להזדהות עם הגישה הזאת שאני לא מספיק טובה, כי אני לא מצליחה לבד, כן? זה גישה שאומרת, תסתדר לבד, אתה יכול לבד, אתה לא יכול לבד, אתה גרוע. ועוד דוגמה שחשוב לי להקריא אותה, כי היא מסבירה גם את האופן שבו הסוכנים משפיעים על השדה, זאת בימאית שעבדה כמנהלת אומנותית באיזשהו גוף, והיא עבדה, היא לקחה יחד איתה במאי נוסף שיעבוד איתה כבמאי בית, והוא ליווה אותה בעבודה, וביחד הם גם קיבלו את ההחלטות האומנותיות, והיא נתנה איזושהי הפקה, הזמינה איזושהי בימאית לביים אצלה, והיא מספרת לי על ההפקה הזאת ככה.
אני זוכרת שעשינו, היא אומרת את שם ההצגה, ונתתי ל-X לעשות את זה. וזה לא היה טוב. ו-Y, כן, אותו במאי בית שעובד איתה, בא ואמר לי, את חייבת להגיד לה, ואל תתני לה לעשות גנרלית. זה בושה וחרפה. זה יהיה נורא, זה יהיה נורא. את לא מבינה, את חייבת להגיד לה. ואני אמרתי, אני לא אעשה את זה ל-X עכשיו. ואני זוכרת ששבתי באוטו ובכיתי. אמרתי, אני לא אגיד לה יומיים לפני, אני מבטלת לך את הגנרלית. אני אתן לה למצות את התהליך. והיה לי משפט שאחר כך כולם ציטטו, אני לא מלחיצה בימיים, כי במאי לחוץ הוא במאי רע יותר, לא טוב יותר. זה גם בשבילי לא טוב. אמרו לי, איך את יכולה לשבת? אמרתי, אני אתן לה למצות את התהליך. ואם זה יהיה נורא, נתקן אחר כך. והייתה גנרלית נהדרת. היא הצליחה. ואחר כך הוא אמר לי, איזה טיפש הייתי. אז אנחנו רואים כאן באיזה אופן הסוכנים יכולים להשפיע על השדה, בתוך שנייה הדבר הזה היה מסתובב והיה נטען כנגדה הטיעון של לכאורה, את לא מספיק מוכשרת, כן? את לא מספיק טובה, את לא הצלחת. מה קרה? הוא ראה את הדבר הזה מבחוץ, את החדר חזרות הזה, שלא התארגן בהתאם לאביטוס של הבימוי, כמו שהוא סבור שחדר חזרות צריך להיראות בנקודת זמן מסוימת. זה לא אומר שלה בראש לא היה משהו ושהיא לא ידעה מה היא עושה. עכשיו ברגע שאין אמון ונכנסים ברגע הזה, זה רגע קריטי, כי בימיות אחרות מדווחות על זה כרגע קטסטרופלי, רגע של משבר, שאחריו חורבן של כל ההפקה, כן? מישהו אחר נכנס, מתחיל להרבב את הדבר הזה, וגמרנו, היא לא מוצאת את הידיים ואת הרגליים. אבל ברגע שהאמון נשמר, ברגע שהבימאית מצליחה לייצר, לשמור עליה בתוך העבודה הזאת, היא מגיעה לנקודת הגמר, כי היא אשת מקצוע. גם אם מהצד זה נראה שהיא לא יודעת מה היא עושה, היא יודעת בדיוק לאן היא הולכת. זאת אומרת, הסוכנים כאן בשדה הם מאוד מאוד קריטיים, וזה אחת הדרישות של האביטוס, שהבמאי יהיה ממוקד בתוצאות. עכשיו אנחנו, אז מה שבעצם אני ראיתי במהלך הרעיונות, זה שהבימיות מביאות על השדה איזשהו ארגז כלים, שזה לא משנה באיזה תחום הם נמצאות, בין אם הם ברפרטוארי בפרינג' או בילדים, הן כולן מביאות ארגז כלים שהוא לא תואם לאביטוס של הבימוי, כן? יש כאן הרבה תכונות, והבימיות מביאות דברים אחרים, אני מפאת קוצר הזמן, אני לא אכנס לזה עכשיו, אני רק, הדבר האחרון הוא שאם הגבר הוא במאי והוא מביים, כן, אומרת לנו חנה הרצוג, עבודה עבור הגבר היא קושי במאמץ, ואילו עבור האישה היא קושי בכאב הלידה. הבימיות לא מביימות את ההצגה, הן יולדות את ההצגה. ומספרת לי חגית, אומרת לי חגית רחבי על מלאכת הבימוי ככה. הבימיות הן קצת כמו יולדות, נשים שיולדות, גם אצל הבמה, הבמה יולדת את ההפקה. אבל הן, יש להן את הקצב של הגידול, של התשעה חודשי הריון, של הדבר, ובדרך כלל הן כדי לגונן על היצירה שלהן, הילד או הילדה שהם נולדים, הן אוהבות לעשות את זה בלי לחץ, בשקט, מוגנות. אני באורנה פורט הייתי מאוד מוגנת. רינה ירושלמי בקבוצה שיצרה לעצמה בתוך הקאמרי, הייתה מאוד מוגנת. נולה צ'לטון בפרויקטים המסוימים האלה, הייתה מאוד מוגנת. זאת אומרת, כדי ללדת, הן פורשות קצת הצידה, כן, מהרפרטוארי, כדי לגונן, לדגור על הביצה בצורה אינטימית. מה שאני, טוב, אני מדלגת, מה שבעצם הבימיות האלה מעצבות את הזהות האישית, הזהות המקצועית שלהם, מתוך התנגדות להביטוס הזה, להביטוס של הבימוי. והן עושות את זה דרך שני מכשירים, יש להם שתי דרכים מרכזיות כדי לבטא את ההתנגדות הזאת להביטוס של הבימוי. הדרך הראשונה היא דרך של חיבור אישי, לחומר, ליצירה, והעניין הזה הוא קרדינלי אצל כל אחת, ואחת מהן שוב לא משנה מאיזה אזור של עשייה בתיאטרון הישראלי הם הגיעו, ובכוונה הבאתי כאן שלוש בימיות שמאוד שונות באופי של העשייה שלהן. אומרת לנו חנה, שנמצאת איתנו כאן עכשיו, חנה וזנה, בימיית נהדרת, חנה באמת מגיעה ממקום מאוד מורכב של הצטלבות של מיקומים, מיקומים של דיכוי, והיא אומרת, אף אחד לא יכתוב את הסיפור שלי. זה להשמיע קול מושתק, זה לתת מילים לדובב את השתיקות. אני ממש מרגישה שיש לי שליחות, כן? החיבור כאן הוא כל כך חזק למה שהיא עושה, שזה ברמה של שליחות. אני מחפשת דרכים לעשות את זה בדרך שלי. אני שולחת אותן, כן, הנשים היוצרות שעובדות איתה בקבוצה, להביא חומרים מהבית שלהן. איה קפלן אומרת על העניין של חיבור אישי, אני הגדרתי לעצמי שאני קודם כל
אומנית, אני לא שכירת חרב, ואני לא, בעיקר לא, זה היה הביטוי שלי, בעיקר לא שוטרת תנועה, כן? היא רוצה להתעסק עם החומרים, העניין הזה של משמעת, עבודה וכולי, אוקיי, זה גם נמצא, אבל בתיאטרון הרפרטואר שבו איה קפלן לפעמים עובדת, העניין הזה של מה יותר חשוב, לפעמים יש איזה בלבול, ואיה ממשיכה ואומרת, הרעיון הוא לא להביע אומנותית בשביל להביע אומנותית, אלא למצוא דרך לשרת את השינוי הזה שאני רוצה לעשות, כן? היא היום אומרת, יש לי עבודה לעשות דרך התיאטרון, והעבודה הזאת חשובה לי יותר מהכל. ונויה לנצט אומרת, הדרך שלי למצוא בכל פרויקט את המקום שמעניין אותי, הוא למצוא בכל פרויקט את המקום שמעניין אותי לפצח, שמעניין אותי להוציא. אני לא במאי להזכיר. אני לא עושה דברים כאלה, אוקיי? הן מבדילות את עצמם מהאופן שבו, ממה שבעצם דורש מן האביטוס של הבימוי. עכשיו, החיבור האישי הזה הרבה פעמים קורה דרך הכתיבה, כן? רוב הבימיות שהשתתפו במחקר שלי מעורבות ברמה כזאת או אחרת בכתיבה של הטקסטים שלהן, בין אם הן עושות, הן עובדות עם עוד מישהו שכותב להן, אבל העבודה היא צמודה, בין אם הן כותבות בעצמן, בין אם הן עושות דרמטורגיה לחומר, כמובן, לא כולן בהכרח לענות למה שאלן סיקסו ב-75, המושג שהיא טבעה בצחוקה של המדוזה של כתיבה נשית, אבל הן בהחלט מביאות את עצמן אל תוך ההפקות האלה, מביאות את עצמן כנשים פועלות בעולם. והאסטרטגיה נוספת היא אסטרטגיה של השיתוף, זו עוד דרך שבה הן צוברות בעצם הון סימבולי, כי דרך האביטוס הן לא יכולות לצבור הון סימבולי על העבודות שלהן, ומספרת לי חנה ככה, הקבוצה הבסיסית היא קבוצת נשים, והיא מונעת בהחלט מסולידריות, מתוך ההבנה שתקרות זכוכית שוברות ביחד, אוקיי? זה שיתוף של עבודה ביחד, ורבות מהן מדווחות על עבודה שהן עושות מה שנקרא devised theater, devised זה עבודה שיתופית שמנסה לשבור את ההיררכיות הרגילות, זה לא שאין היררכיה, זה לא שאין מי שמקבלת את ההחלטות, אבל הן מנסות לשבור את המערך כפי שהוא במודל המוכר והידוע של הבימוי. איה קפלן אומרת לי, בטלוויזיה אתה לא כותב לבד, זה שולחן עגול, אתה אפילו לא מזיים לבד, יש לך עורך תוכניות, עורך זה, עורך זה, בסוף אתה יושב עם עורך, כאילו, בעיניי בימוי זה חייב להיות אמנות שיתוף הפעולה, זה גם ככה אמנות שיתוף הפעולה, גם ככה, יש עוצרים ושחקנים, השאלה איזה מקום וכמה מקום נותנים להם לבטא את עצמם ולדבר. ואיה ממשיכה ומספרת על העניין של השיתוף, נהיה לי לשיר ולשחר איזה עניין שאנחנו באופן כללי נהיינו קצת קבוצת תמיכה אחת של השנייה בכל הנושאים, סיסטרהוד כזה, אנחנו קצת יותר מדברות גם על כסף, חברות שנולדה לפחות שלי איתן מתוך מיעוט אנשים המחפיר. ונויה אומרת, כל הדבר הזה של דיאלוג, יצירה בדיאלוג, שזה מה שזה תיאטרון, ולא אני לבד מול הדף שאני כותבת, או הציור שאני מציירת, זה יצירה קולקטיבית, והיא מלאה דיאלוג. זה משהו שאני מאוד אוהבת. זה הדבר שחשוב מבחינתה. עכשיו, השיתוף הזה, כמו שאיה קוראת לו, הסיסטרהוד הזה, כמובן, זה מושג שטבע בל הוקס ב-84, שמדבר על סולידריות פוליטית בין נשים, הדבר הזה מייצר מרחבים של שיתוף. ודרך המרחבים של שיתוף הן צוברות את ההון הסימבולי האלטרנטיבי. ולסיום, שרון אהרונסון לאבי, חוקרת תיאטרון כאן בחוג לתיאטרון, מספרת לנו בספר שהיא הוציאה על תיאטרון פמיניסטי, אחת התופעות הייחודיות לתיאטרון הפמיניסטי, כפי שכותבות אסטון, כפי שכותבת אסטון, היא גיבושן של קבוצות תיאטרון עצמאיות של נשים, המבססות את תהליכי יצירתן על שיתוף פעולה שוויוני ככל האפשר, שאינו מבוסס על היררכיה. לסיכום, משהו, אני חוזרת שוב לבורדיה, שאומר לנו היסטוריה של התכנים והצורות, כן, גם התוכן וגם הצורה של העבודות, קשורים במישרין להיסטוריה של הקבוצות השליטות למאבק על השליטה. זאת אומרת, מה שמגדיר את הזהות המקצועית של הבימיות, זה קודם כל מאבקי הכוח שנמצאים בשדה, של השדה. זהו.
אוקיי, אני רוצה להזמין את הדובר הבא שלנו, את מוטי סנדק, הוא מנכ"ל המכון לקידום תיאטרון יהודי, ועורך במה, ספרי עיון, לתיאטרון יהודי. בבקשה. קודם כל, שפו לרונית. שפו לרונית, לדבר שלא היה הרבה יותר קהל להרצאה באמת כל כך טובה ומאלפת, שנתן יותר מקום לנושא של התיאטרון, שהוא קרוב לליבי כמובן. יפה. טוב, אני מצטער שבכלל אתם רוצות הרצאה, אני יכול לקום וללכת. אנחנו פחות מעשרה, הם היו עשרה. אבל אנחנו בסיטואציה קצת מוזרה, זאת אומרת, מצד אחד יש כאן... לא, זה נוח לי פה. למה? זה מוקלט, למה? בטח. עכשיו זה בסדר? או, נהדר, נפלא. שמעו אותי עד עכשיו, זה בסדר. אז אם ככה אני צריך למצוא לי איזה דרך שלישית, אני לא יודע. מקווה שישארו פה קהל עד שנגמר. ביומנו של קורצ'אק, הוא מתאר אפיזודה שהתרחשה במחנות בגטו ורשה, שיש שם איזושהי קונה שמתרעמת על החנוונית, ואומר לה, גברתי, אז עונה לה החנוונית, תראי, אין לי פה לא סחורה, וזאת לא חנות בכלל, את לא לקוחה, ואני לא חנוונית, אני כלל לא מוכרת לך, ואת לא משלמת לי, הניירות האלה שהם כאילו הכסף, זה לא כסף, את לא מפסידה, ואני לא מרוויחה, מי מרמה פה את מי? היום. ולמה לנו כל זה? אז היא עונה לה, אבל בינתיים צריך לעשות משהו, לא? יכול להיות שזה באמת המוטו של מה שנקרא ההומור והרוח, רוח האדם, אלה הדברים שהחזיקו בעצם את האנשים בתקופה הנוראה הזאת. אני עוסק בנושא הזה של המחקר בשואה, אנחנו בעצם נגיע תכף לדבר שלשמו אני הוזמנתי לדבר על הספר הזה חיים ותיאטרון, אבל אני רוצה קצת להקדים איך הגענו לזה בכלל. התחלתי לעסוק בחקר השואה כדי להקים את מה שנקרא אוסף תיאטרון השואה אונליין בשנת 2005, שיש משהו כזה, ואז התחלתי למפות את כל התחום הזה של שואה, כדי להבין מה נעשה בעצם בנושא הזה. ומצאתי שיש בעצם איסוף, תיעוד ושימור זיכרון השואה על ידי זה שישנם מוזיאונים, ארכיונים, ספריות, אוספים פרטיים, אנדרטאות זיכרון, מאגרי מידע באינטרנט. יש היום בערך 1,000 מוזיאונים לשואה ברחבי העולם. אוסף של שמות של נספים ביד ושם, מחקר ופרסום של ספרים, מאמרים, כתבי עת, אינטרנט, שימור והעברת המורשת, שימור ותיעוד עדויות של ניצולים, מה שנקרא פרויקט ספילברג בזמנו,
מסעות של תלמידים מישראל למחנות בפולין, רדיפה ועמידה לדין שהיה בזמנו של פושעים נאציים, בעיקר על ידי מרכז שמעון ויזנטל ואחר כך משפט אייכמן בישראל, חשיפה, תיעוד והוקרה של חסידי אומות העולם על ידי יד ושם, הטבעת המונח רצח עם, שהיה דבר מאוד חשוב, ג'נוסייד מה שנקרא על ידי רפאי למקין ב-1943, ההכרזה על מגילת זכויות האדם לכל באי העולם על ידי האום ב-10 לדצמבר 48, הכרזת העצרת האומות הכללית, העצרת הכללית של האום ביום 25 לאוקטובר 2005, על מה שנקרא קיום יום השואה הבינלאומי מדי שנה ב-27 בינואר. חודש אוקטובר 2010 הייתה השקה של רשת מחקר אירופית של השואה, שנקרא EHRI, שכוללת 30 ארכיונים של שואה באירופה בהם יד ושם, במטרה ליצור תשתית דיגיטלית אחידה של כל מאגרי הארכיונים של השואה והנגשתם וכו'. אנחנו רואים שיש כאן איזשהו, נעשה כל הזמן איזשהו ניסיון כדי שהנושא הזה יישמר לעתיד לבוא. בישראל מצאתי שמדובר תמיד על 3-4 מחזות בכל היותר. חלקן, אני לא יודע אם עד היום נלמדים, אבל נלמדו בזמנו בבתי ספר, וזה בעיקר אנה פרנק, המחזה שנכתב אולי לראשונה ב-56, מבוסס על היומן שפורסם ב-1947, בעלת הארמון של גולדברג כתבה, שעולה ב-56, חנה סנש שכתב אהרון מגד ב-58, ומחזה נוסף, ילדי הצל של בן ציון תומר, שנעשה בעקבות או במקביל למשפט אייכמן. וזהו בעצם. תוך כדי העבודה על האוסף תיאטרון השואה אונליין שהעלינו ב-2008-2009 עבדנו עליו באינטנסיביות במטרה להעלות אותו לאוויר ב-2010-2011, מצאתי מאות של יצירות שנכתבו על ידי נשים, יומני נשים, מחזות, אבל גם יצירות שנכתבו היום, נכתבות כל הזמן, בהשראת יצירות של נשים. ובאותה עת, לקראת ההשקה של הדבר הזה, אמרתי, צריך לתת לזה איזושהי פומביות ראויה. ואז הבנתי שעומד לפנינו תאריך, שעומד לקרות, וזה היה ב-2008, זה 2012, ינואר 2012, 20 בינואר 2012, זה בדיוק התאריך שאמור להיות 70 שנה לוונזה, לוועידת וונזה בברלין. ואז כמובן הדבר הראשון שעלה בדעתי, פשוט הרמתי טלפון לבית וונזה בברלין, ביקשתי לדבר עם המנכ״ל, הוא ענה לטלפון, שמו היה דוקטור קמפל. אמרתי לו, שלום לך, אני מדבר מישראל כך וכך, ואני עובד על איזשהו אוסף של תיאטרון השואה אונליין, ואני מבקש, מציע, אם זה עניין אותך, לעשות את ההשקה אצלכם. בדיוק בדצמבר, בינואר 2012, זה אז בדיוק 70 שנה לוועידה, מה דעתך? ואז הוא אמר לי, תשמע, אני מקבל המון הצעות כל יום, לכל מיני שיתופי פעולה, כתוב לי מייל ואני אענה לך תוך חודש, חודשיים תקבל בטח תשובה. בסדר, כתבתי מייל, למחרת הטלפון צלצל והוא היה לקו. הוא אמר לי, מיסטר סנדק, אני פשוט המום מהרעיון, אני חושב שזה רעיון נפלא, ואנחנו בהחלט מזמינים אותך שנעשה את ההשקה באמת ב-20 בינואר 2012, כאן בוונזה אצלנו בברלין, שזה בדיוק יהיה 70 שנה לוועידה. אמרתי לו, יפה מאוד, אני רק מבקש, אני מציע,
שזה יהיה, בוא נעשה את זה בשעה 11 בבוקר, בדיוק בשעה שבה התקיימה ועידת ואנזה. אמר מצוין, כל ההפקה עלינו, הוא אמר. וכך היה, לא ניכנס עכשיו לכל הפרטים, באמת השקנו את זה שם, כדי לתת לזה תעודה נוספת, פנינו זה, היה צוות שהוביל את זה, זה אני יחד עם פרופסור גד קנר, שהיה כאן בזמנו ראש החוג לתיאטרון, ונווה סמל, הובלנו את זה יחד, והצענו אז שזה באמת יתקיים שם, ואז פנינו למי שהייתה אז מנכ"לית אונסקו, שמה עירה לבוקובה, עם הרעיון שתיתן חסות לנושא הזה, ותבוא להשיק ולברך, כשהמסר של כל הסיפור יהיה, you cannot destroy the human spirit and creativity. זה היה המסר, בדיוק מסר הפוך ממה שאמרו בוועידת ואנזה, אז להשמיד את העם היהודי, את רכושו, את רוחו ואת נשמתו. ובאמת היא קיבלה את הרעיון, ואכן כתבה לנו מכתב בנושא והשתתפה. היינו באותו יום במקום הזה, השקנו את זה בדיוק בחדר שבו הייתה הוועידה, באותה שעה, כמו שאמרתי, הייתה תקשורת מכל רחבי גרמניה, למחרת כל העיתונים היו מלאים, נשיא גרמניה היה שם, ואחרי הקליימקס הגדול הזה, ושבע שנים של עשייה בנושא, אני פשוט נגמר הדבר הזה, שבוע אחרי זה אני קרסתי פשוט נפשית, מכל השנים של העיסוק בנושא הזה, ולקחתי לעצמי פסק זמן, והתעסקתי בנושאי מחקר אחרים של תיאטרון שקשורים להומור יהודי, לפורים שפיל וכן הלאה וכן, כדי להירגע. אחרי 3 שנים בערך, הנושא חזר אליי ואמרתי, אני צריך לקחת עכשיו איזשהו נושא שהוא יותר מדויק בנושא, וככה התחלתי לאט לאט לנבור בנושא של נשים יוצרות בתיאטרון השואה. ואז חיינו חזרה, המפגשים שוב חזרו להיות ביני לבין גד ונווה סמל, והתחלנו לעבוד. בינתיים הגיעה אליי הצעה לקבל את במה, במה הוא כתב עת לתיאטרון שהוקם בדיוק לפני 90 שנה, במאי 1933, על ידי מרגוט קלאזנר, ככתב עת שיצא בהבימה, על ידי חוג ידידי הבימה, ממש בחודש מאי, אנחנו בין 90 שנה, אז יצאו חוברות כאלה דקיקות, שהיה חוברת א', ב', ג', ד', ואחר כך שנה חדשה, חוברת א', ב', ג', ד', תוכן העניינים היה עמוד א', עמוד י' ב', עמוד י' ג', ככה זה היה. וב-2016-2017 קיבלתי את הכתב העת, הוא היה סגור 5 שנים, עם הצעה אם אני רוצה לחדש את זה, חשבתי, לקחתי, והתחלנו לעבוד על זה, כשהרעיון היה לא להוציא כתבי עת כמו שזה היה קודם, חוברות, יש היום אינטרנט, הכל נמצא באינטרנט, אלא להוציא פשוט פעם בשנה ספר שיהיה מוקדש לנושא אחד. ואז הספר הראשון שיצא היה ב-2018, 100 שנה לדיבוק, הוצאנו פעם ראשונה, והוא הכיל בעצם פעם ראשונה את הטקסט המלא של הדיבוק ביידיש לצד התרגום של ביאליק, זה לצד זה באותו ספר, דבר שלא קרה קודם מעולם. ואז התחלנו לחשוב שבעצם מה יהיה הספר השני שייצא, ואז חשבנו שהוא יהיה בעצם אנשים בשואה. והתחלנו לעבוד על הנושא הזה, התחילה הקורונה, ובעצם בכל במהלך השנתיים של הקורונה, אני לא הרגשתי שהיה קורונה, כי היינו כל הזמן עסוקים עם הדבר הזה, ובאמת ב-2021, בדיוק בסוף 2020, תחילת 2021, זה היה כבר דצמבר 2020, כן, ממש לקראת יום השואה הבינלאומי, הספר יצא לאור. ואז באותה עת פניתי לנועם סמל, שוב, אז היה קיבל את המינוי של מנכ״ל הבימה,
וסיפרתי לו את הסיפור, הוא לא ידע אפילו שבמה יצא לאור על ידי הבימה. תשמע, בוא נחזיר עטרה ליושנה, נחזיר את במה חזרה להבימה, זה היה כל השנים בירושלים. הוא התלהב מאוד מהרעיון, ואז בדיוק אמרתי לו, נועם, אם אני לא טועה, אנחנו בדיוק עכשיו יש 3 שנים לפטירתה של נאווה. ואז אנחנו נעשה, נקדיש את הספר הזה לזכרה של נאווה, ובאמת עשינו מבוא, או מין חלק ראשון שהיה מוקדש בעצם לנאווה, ויצירתה עם צחוק שלך בראש וכן הלאה. עכשיו, כל כך הרבה חומרים, איך יוצרים ספר, יש באמת כל כך הרבה חומרים שונים ומשונים. ואז באמת חילקנו את זה, קראנו לזה מערכה ראשונה, מערכה שנייה, מערכה שלישית. למערכה הראשונה, אמנויות שונות בשואה, זאת אומרת, המחנה טרזין ידוע כמחנה שהיו בו אומנים שונים ואמנויות שונות, ואז הקדשנו את טרזין כמין קלדוסקופ שתיאר את כל האמנויות שבעצם היו. והיה מוזיקה והיה מחול והיה אופרה והיה אופרה לילדים וקרקס וכן הלאה וכן הלאה. המערכה השנייה הייתה מוקדשת לנשים ויומני נשים, ואז בחרנו מתוך אותם מאות יצירות ויוצרות, 14 יוצרות שנכנסו לסיפור. כפי שאתם רואים כאן, ועוד למעלה הן 14 השמות, חלקן ידועות יותר, חלקן ידועות פחות, שבאמת חשפנו אותם והבאנו אותם לקדמת הבמה. החלק השני, במערכה השנייה, נקראו יומנים, ואז לקחנו באמת סיפורים ויומנים וכתבי עת וטקסטים שונים של יוצרות שונות, ויצרנו את אותם 40 או משהו מאמרים וסיפורים, כשיש לצד כל אחד גם קורות חיים של כל יוצר ויוצרת וכן הלאה. והחלק השלישי, הקדשנו אותו למשפט אייכמן, שהיה דבר מאוד טראומטי כידוע, ומצאנו 3 מתוך מגוון יצירות, 3 יוצרות ישראליות, איך בא לידי ביטוי משפט אייכמן דרך עיניהם של יוצרות, של 3 יוצרות בדרכים שונות, בתקופות שונות וכן הלאה. וכך בעצם נוצר הדבר הזה. כך שיש לנו בעצם 15 דמויות, 48 כותבות ויוצרות, ובין כל היצירות האלה, קישרתי את זה עם שירים. נבחרו שירים שונים שנכתבו על השואה, רובן על ידי נשים, חלקן לא רק נשים. שכן לדוגמה, השיר שפותח את הספר הוא שיר שבאמת קיבלתי מאיר ויזלטיר באותה עת. שנתיים לפני החורבן, לא קראו לחורבן חורבן. שנתיים לפני השואה, לא היה לה שם. מה הייתה המילה חורבן, שנתיים לפני החורבן? מילה לתאר דבר לא טוב, שהלוואי ולא יבוא. מה הייתה המילה שואה, שנתיים לפני השואה? היא הייתה מילה לרעש גדול, משהו עם המולה. דובר פה הרבה על נשים, וזה בעצם הנושא שלנו, אז שיר של חווה ניסימוב. על השולחן ילדה רוקדת, בסמלונת קצרצרה ותחתונים עטורי תחרה. תראו אותי, היא צוהלת וכולם מוחאים כפיים. פתאום קורס הבית, הילדה לא אכלה עדיין, אומרת האם ותוחפת לפי הסמרטוט. אסור לחלוף, אומרים סבא וסבתא. כשהם עולים לשמיים,
אך אין רצפה לבית, אומרת ילדה, ואף עלה לכנפיים. אנחנו נכנסנו פה גם שני שירים של קלת פרס נובל, פולניה הנפלאה, שימבורסקה. ואני אולי אסיים פשוט עם השיר שלה, כי הוא שיר כל כך אקטואלי, גם לימינו אלה. השיר נקרא פשוט המאה ה-20. המאה ה-20 שלנו צריכה הייתה להיות טובה מקודמותיה. היא כבר לא תספיק להוכיח זאת. שנותיה ספורות, פסיעתה מתנודדת, נשימתה קצרה. קרו דברים רבים מדי שלא צריכים היו לקרות, ומה שנועד לבוא, לא בא. אביב היה אמור להגיע באושר, בין השאר. הפחד צריך היה לנטוש הרים ועמקים. אמת מהירה משקר צריכה הייתה להגיע למטרה. אסונות אחרים, אחדים אסורים היו, שלא לקרות עוד, כגון מלחמה, רעב וכדומה. צריך היה לכבד חוסר ישע של חסרי הישע, אמון וכיוצא בזה. מי שרצה לשמוח בעולם, ניצב בפני משימה בלתי אפשרית. טיפשות אינה מצחיקה, חוכמה אינה עליזה, תקווה כבר אינה אותה נערה צעירה וכו', למרבה הצער. האל אמור היה להאמין סוף סוף באדם טוב וחזק, אך טוב וחזק עודם שני אנשים שונים. כיצד לחיות? שאל אותי במכתב מישהו שאותו התכוונתי לשאול את אותה שאלה. שוב וכתמיד, כפי שניתן לראות לעיל, אין שאלות דחופות משאלות תמימות. בתרגומו של רפי וייכרט. כמובן שכל הדבר הזה דקח בערך, כמו שאמרתי, כשנתיים, שנתיים וחצי, ההפקה של הספר עצמו, צוות ענק שעבד על הנושא הזה לצידי, ואז כמובן השקנו את זה, הבימה הייתה סגורה, אי אפשר היה לעשות השקה פתוחה, עשינו השקה מצולמת, כשמיקי קם הייתה המנחה, וכל שחקני ושחקניות הבימה הופיעו צילמנו את זה אחת אחרי השנייה, וזה נמצא, אפשר לראות את זה באתר שלנו, במה.info, את הצילום של האירוע שהיה ביום השואה הבינלאומי ב-2021. לפני כחודש וחצי, חודשיים, הגיע אליי טלפון מאיזשהו מול אמריקאי, שהגיע לידיו, אני לא יודע איך הספר, שהיה מרותק ממנו, והוא הציע שנתרגם אותו לאנגלית, ובאמת, בימים האחרונים נחתם ההסכם. הספר עומד להיות מתורגם לאנגלית, הוא יופץ בכל העולם דרך אמזון, ואני חושב שזה דרך יפה מאוד להביא באמת את קולן של אותן יוצרות, למקומות שראוי שיגיעו להם. אם יש לכם עוד שאלות, אני אשמח לענות. אולי, כן. נמצאת. נמצאת. סליחה? לא. בואי נמצאת, היא נמצאת. בהחלט, יש שם שתי צרפתיות. כן, יש כמובן את הווסטרבוק. ציטטה קטנה לסיום אולי, ממחזה גטו של יהושע סובול, שהוא גם חבר המערכת שלנו. מה? המשפט הולך כך, הפשיסטים יכולים להרוג אותנו, זה קל.
אבל אנחנו פה בגטו הוכחנו שבדבר העיקרי הם נכשלו. הם לא הצליחו לשלול מאיתנו את צלם האדם, את השאיפה לרוחני, לאמת, לטוב וליפה. הם אסרו עלינו להכניס פרחים לגטו, ואנחנו מגישים איש לרעהו עלי שלכת. אולי אלה הפרחים הכי יפים שבני אדם הגישו מהם זה לזה. תודה רבה. מחר הספר יהיה כאן בחוץ, מי שיהיה כאן מחר, אז הוא יהיה למכירה בהנחה. יום גדוש, וניפגש מחר ב-10. היה, למה? היה אותו, נראה לי קנו אותו. נראיתי את זה, כן. יפה.